תגיד למצלמה שהיום, אולי אני מגבור את הטלפון, היום 29 לחודש אוגוסט 2019, רעיון עם מר יגאל תלמי, פרויקט תולדות ישראל, אני פלג לוי. זה למען ההיסטוריה. רגע, עכשיו בוא נסגור. יגאל, בוקר טוב. בוקר טוב. שאלה ראשונה לי אליך. אני מדי פעם רק זורק מבט ככה לראות שפה הכל בסדר. ככל שאתה מכיר את עצמך, כמה דורות אחורה אתה יודע לספר על השורשים? באמת אני יודע לספר רק על הדור של ההורים שלי. מעבר לזה, סבא וסבתא, מאחד הצדדים, מה אתה יודע? סבתא שלי, אנחנו עלינו ארצה ב-1925. אני יליד, נולדתי ב-31 בינואר 1925, וב-2 בנובמבר הגענו מאודסה לחוף יפו. לכבוד הצהרת בלפור. כן, לכבוד הצהרת בלפור, הספנים הערבים עשו שביתה, הכריזו על שביתה, ולא יכולנו לרדת מהאונייה. בגלל הצהרת בלפור? כן, היינו צריכים לחכות 24 שעות. ביישוב היהודי זה לא היה יום כל כך גדול, אבל אצל הערבים הם ראו בזה את ראשית האסון. אז נולדת בינואר 25? כן. והגעת בנובמבר? כן, בשניים בנובמבר. בשניים בנובמבר, אוקיי, בין 11 חודשים. אז ההורים כבר מגיעים, הם נשואים, אבל מה אתה יודע על אחד מהצדדים שלהם, על השורשים היותר קדומים? רגע, סבתא שלי, אמא של אמי, הגיעה ארצה ב-1936. בעלה נפטר לפני שהוא הספיק לעלות, ורק היא הגיעה, ואותה הכרתי, אבל זה כל מה שאני מכיר. שמעתי קצת סיפורים בבית, אבל באמת אינני יודע יותר מדי. מה היה שם ממך לפני הנישואים? ויינשטיין. והשם הפרטי? לאה. לאה ויינשטיין. כן, ואבא שלי היה משה סמילנסקי, אבל לא, עוד כמה שהוא ניסה לברר, לא היה שום קשר למשה סמילנסקי מרחובות. כן. למרות שאנחנו עכשיו בעיר רחובות, כן. סוגרים מעגל עם העיר. כן. אז סמילנסקי, אז זאת אומרת, השם משפחה שלך בתור ילד זה סמילנסקי. כן, אבל כעבור שנתיים נדמה לי כבר הוריי שינו את השם לתלמי, והיינו בוודאי מהראשונים. קודם כל, תלמי זה מאפיין את ההתיישבות, הציונות, וגם ראשי תיבות של בני המשפחה. אחותי זל תחייה, אמי זל לאה, אבי זל משה, ואני יגאל. יפה. ספר על משה, אביך, מי הוא היה, מה פרנסה ואיזה... ההורים שלי, עוד ברוסיה, קודם כל דיברו עברית, שפת אמי הייתה עברית כמובן, אבל גם שפת האם של אחותי, שהייתה מבוגרת ממני, בעשר שנים גם הייתה עברית. ואבא שלי למד במה שנקרא אז הקורסים הגרודנויים. אני חושב שדינור, בן ציון דינור, שדינבורג היה בראש המוסד הזה, בכל אופן הוא היה מורה לעברית. וגם אימא שלי. והוא ועוד שני חברים הורים קיבלו בהשתדלותו של דינור שכבר היה בארץ, מה שאז נקרא סרטיפיקטים, זאת אומרת, ויזת כניסה לישראל. והם היו אמורים לבוא וללמד בהתיישבות החלוצית. כשהגיעו לתל אביב, אז שתי המשפחות האחרות החליטו שתל אביב היא מספיק חלוצית בשבילם, נשארו שם.
אבל ההורים שלי הלכו לכפר יחזקאל ללמד שם. ושם גדלתי, ושם הם לימדו. אבי אחרי כמה שנים עשו אותו למפקח על בתי ספר. בזרם העובדים, אז היו זרמים בחינוך, היה זרם דתי, זרם כללי וזרם העובדים. אז הוא היה מפקח בזרם העובדים. באיזה שנה אתם מגיעים לכפר יחזקאל? מתי כפר יחזקאל? באותה שנה, ב-1925. באותה שנה כבר? ישר מתל אביב לכפר יחזקאל. ומתי הוקם כפר יחזקאל? ב-1921. ואז גרנו בצריף שמלא צריף עץ מלא סדקים, ואת הסדקים כיסתה רק שכבה של נייר זפת שקראו לו טול, והיו לנו מים זורמים בחוץ, ברז מים, ובשימוש בחוץ, ותנאי חיים מאוד מאוד חלוציים. לחברי המושב היו תנאים קצת יותר טובים, לחקלאים קודם כל בנו רפתות, הפרות לא צריכות לסבול, אבל גם בתים. ואנחנו גרנו בצריף הזה כמה שנים, לאחר מכן עברנו לצריף יותר משוכלל, ורק בשלב יותר מאוחר בנו בית לנו ולרופאה המקומית ועוד פונקציונר ביישוב, במושב, ואז עברנו לבית אבן. לא, אבן, okay. בניין בטון okay. רגיל. המוסד החינוכי הראשון שאתה הולך לשם, גן ילדים בתוך הכפר יש? היה גן ילדים, והייתה... היו שתי גננות, אני חושב שזה נמשך שנתיים, גן הילדים אז, והגננת שלי הייתה שרה קוזרובסקי, שהיא הייתה אמו של עזר יעלון הידוע, ואביו נשאר בסיביר, גם הוא היה מורה לעברית ואותו הגלו לסיביריה. אבל הוא חזר אחר כך ארצה. אז היא הייתה הגננת שלי, והבן של עזריה למד בבית הספר, והייתה לו הערכה רבה לאבי. הוא גם מתבטא כך בכל הספרים שהוא כתב על עצמו, אז הוא מזכיר את זה. ואוקיי, עכשיו אספר, מבחינת חוויות ילדות או תמונה ראשונה שיש לך בתור ילד מכפר יחזקאל, איזה תמונה חרוטה לך בראש כל השנים? יש הרבה תמונות, אבל לא לגמרי מוגדרות ולא כל כך לא כל כך אולי מעניינות. אני יודע שהייתה שם ספת ישיבה, היו ארבעה פחי נפט ריקים ועליהם דלת. הייתה ספה אחרת, ספת עץ. הייתה לי הריסה נורמלית, אני זוכר, אבל אין לי זיכרונות מאוד שיש טעם לספר עליה. ומבית הספר? מה? בית הספר, אני חושב שאבי התחיל ללמד שם. בית הספר נמצא בתוך כפר יחזקאל? כן, בתוך כפר. והוא אזורי? לא. הוא רק לכפר? רק לכפר. עוד לא היה כמעט אף אחד באזור. איזה יישובים כבר היו ב-25 מסביב, הכי קרובים? הכי קרובים. עוד ב-1921 עלתה להתיישבות יחד עם כפר יחזקאל קבוצת גבע, שהיא
על גבעה מעבר לוואדי. בכלל לא היה להם אישור של המוסדות. הם היו אמורים להיות איזושהי קבוצה בתוך המושב. משהו, אני לא יודע איך היה מוגדר בדיוק, אבל הגיעו בעגלות מתל עדשים, משם יצאו בעגלות, ואז ראו שהעגלה שלהם ממשיכה הלאה. ולא עזר למוסדות, והוקם יישוב גבע לתפארת עד היום הזה. כן. וכפר יחזקאל היה מושב עובדים. המושב השני בארץ, הראשון היה נהלל, וזה היה פחות או יותר דגם. זה היה מושב עובדים. היה בית ספר עוד לפני שאנחנו הגענו, אבל לא הייתה לו הצלחה יותר מדי גדולה למורים. ובית הספר שהחזיק מעמד נוסד על ידי אבי, כשבאנו ב-1925. היו אז מחזורים קטנים מאוד, שניים, שלושה, לפעמים, אחר כך קצת התחיל לעבור יותר תלמידים, וזה הסיפור. אוקיי, עכשיו, בתחילת שנות ה-30, אתה כבר קצת ילד, שאתה בן 11-12, התחילו המאורעות בארץ. נכון. איך זה מתבטא אצלכם בעמק? איך זה התבטא? למעשה, היו כמה התקפות על היישוב, אבל משהו מאוד מטופש. הערבים הגיעו, הכינו לעצמם מקומות שכיבה וירו במרחק של כמה מאות מטרים, כמובן ששום דבר לא קרה. אבל בכל זאת הייתה לזה השפעה. באו אז לעזרה אנשים מהעיר, מהערים, לשמירה, כי חברי המושב היו צריכים גם לעבוד. אם היו צריכים עוד לשמור, אז זה היה קשה מאוד. ואחר כך הייתה משטרת היישובים העבריים, היו נותרים, וכמובן שהיה נשק, הנשק הזה היה לגלי, אבל היה כמובן נשק לא לגלי של ההגנה, והתאמנו בזה, אבל לא היו שום דברים טראומטיים. ההורים שלי, היו מורים שניהם, אמי הצטרפה לבית הספר כשקצת גדלתי, התחילה במחזור שלי מכיתה א' והלכה איתנו עד כיתה ה'. אחר כך עברנו למורים יותר אחרים. אבל אחותי, הם רצו מאוד שלאחותי תהיה תעודת בגרות. לא היה לנו משק, כמובן. וגם רצו אותו דבר גם לי אחר כך. והיא למדה בתל אביב. היא גרה אצל קרובים. סיימה את גימנסיה הרצליה. ופעם אחת כשהיא חזרה באוטובוס לכפר יחזקאל, ירו על האוטובוס, וזו הייתה חוויה מאוד קשה. אף אחד לא נפגע, אבל אני זוכר שהיה צריך לתת לה טיפות ולריאן כדי להירגע. כן. בכיתה, היו כמובן, היה בית ספר יסודי בכפר יחזקאל, ואבא שלי מאוד רצה ללמד הלאה. אז הייתה איזו כיתה ט' איכשהו.
כי חברי המושב לא רצו שהילדים ימשיכו ללמוד, הם אמרו, הם צריכים לעבוד במשק, וזה מה שנחשב. אני הייתה לי תמיד הרגשה של, לא אגיד כיפוח, אבל שלנו אין משק ואני לא יכול לעבוד במשק. עזרתי קצת לחברים, אבל זה לא היה אותו דבר. בכל אופן, זאת הייתה כיתה ת'. עכשיו בגבע, ששם היה אולי יחס לחינוך יותר סבלני, הייתה כיתה י'. וחמישה מבוגרי כיתה ת' התקבלו ללמוד את זה בגבע. כמובן שלא הייתה הסעה, חמישה מאיתנו שעשו את זה, הלכו ברגל כל יום. כשבוואדי הייתה זרימת מים, אז לא יכולנו לעבור, אבל בדרך כלל היינו מצליחים. ולמדנו בכיתה י' בגבע. ובדרך חזרה עוד היינו אוספים פטריות, שיהיה לנו בבית, כן. כבר 1938-9, אתה מדבר כבר כשאתה בן 16, אז 16, בוא נגיד, בגיל 14 זה 1939. כן. עכשיו, מעניין אותי, כמי שגדל שם, אתה זוכר את החוויות הראשונות של היציאות לראות את תל אביב, ירושלים, חיפה? כן, כן, בוודאי. חיפה לא כל כך. אפולה, שהייתה בהישג יד, קרובה יחסית, הייתה רכבת העמק המפורסמת. באפולה הייתה עיירה מאוד לא מפותחת. כי אם רצו משהו יותר משוכלל, היה צריך לנסוע לחיפה. אבל אנחנו היינו נוסעים לתל אביב כל קיץ, ומתארחים אצל משפחת גורביץ', ההורים של עמיקם גורביץ', שידוע לך אולי עליו. ושם גם היינו הולכים לרחוץ בים. אני יודע שאמי הייתה לוקחת אותי לרופא לבדוק אם מותר לי להתרחץ, והוא היה אומר כן, אבל שביום הראשון אני אכנס לדקה, ביום השני לשתי דקות, וכך הלאה עד שאני אתרגל. אז היינו רוחצים בים, היינו מגיעים לשם לעתים רחוקות ברכבת. הרכבת היה צריך להחליף בחיפה, כי הרכבת מחיפה, רכבת העמק, שהיה לה המשך עד מכה, נקראה HR, Hijaz Railways, כי היא הייתה מיועדת לעולי הרגל למכה. והיו לה פסים צרים יחסית. בעוד שהרכבת מחיפה לתל אביב ולירושלים נקראה PR, Palestine Railways, ולה היו פסים ברוחב סטנדרטי. והרכבות האלה, יש עליהן הרבה סיפורים, בעיקר על רכבת העמק, שראו מישהו הולך על ידה, אמרו לו בוא תעלה, הוא אמר, לא, אני ממהר, או שהיה שלט, אסור לקטוף פרחים בזמן הנסיעה וכדומה. אבל כמובן היו סיפורי מעשיות, אבל אי אפשר להגיד שהרכבת הייתה שירות כל כך טוב. אבל היה גם, הייתה אפשרות לנסוע גם במה שקראנו אוטו החלב. הייתה מסעית שהייתה מחולקת לשניים, חצי לנוסעים, וחצי לכדי חלב שהיישוב היה מספק לתל אביב, והיינו נוסעים גם בתחבורה הזאת. הייתה עולה לזרעין, איפה שעכשיו
קיבוץ ישראל, מגיע לג'נין, טול כרם, ומשם לחדרה ו... ולתל אביב. שכחתי להגיד שרכבת, כשהיו נוסעים לתל אביב ברכבת, היו, זה בוודאי שמעת איזה 50 פעם, הרכבת מחיפה הייתה מגיעה ללוד, משם רכבת ליפו ותל אביב. אבל היהודים היו יורדים כולה בראש העין, שנקרא רסל עין, ושם היו אוטובוסים של איחוד רגב, זה נקרא, והיו מסיעים את הנוסעים לפתח תקווה ו... ותל אביב, כדי לא לעבור בלוד, שלפעמים לא היה נעים שהיו כל מיני מאורעות, כינוי לאלימות ערבית. זה נראה לך בסדר מה שאני מספר? כן, בהחלט. ככה אנחנו עושים, זה בדיוק הסגנון. לאט לאט עם הסיפור. אפילו חנה לא שמעה את כל הקשקושים האלה. אז עכשיו... אני רוצה לשאול רגע, 1939, זה בדיוק עכשיו 80 שנה. כן. אתה זוכר שמדברים על זה, על מה שקורה באירופה? לא. כלום? לא. זאת אומרת, ידענו את כל מה שקורה בין גרמניה ו... אבל הגורל היהודי... על הגורל היהודי לא ידעו, גם במקומות יותר, שהייתה אוכלוסייה יותר גדולה, לא כל כך ידעו מה שקורה. זה לא היה, נגיד, בתודעה באופן קבוע. גם לא ידענו. הרבה. יש תא של תנועת נוער בכפר יחזקאל? בוודאי, הנוער העובד. הנוער העובד. היינו בנוער העובד, והיו שולחים לנו פה ושם מדריך מהתנועה, והיו כל מיני פעולות, אבל זה לא היה משהו מיוחד. אני רק רוצה להגיד שלקראת 39, 40 וכדומה, כבר מה שנקרא אצלנו המאורעות, וזה נקרא אצלם המרד הערבי, די שכח, והייתה תנועה, היינו נוסעים לטיולים די חופשי בארץ, לא לאזורים ערבים צפופים, אבל היו יישובים ערבים בכל התחום, ולא הייתה מניעה. כמובן שאנחנו כולנו גויסנו להגנה, בהתחלה היינו רק קשרים, אבל אחר כך גם למדנו שימוש בנשק, בנשק של הנוטרים, שהיה חוקי, אבל לא דווקא בשביל להדריך נערים. כן. מתי מתחיל העניינים של ההגנה? ענייני ההגנה לגייס אתכם? התחילו די מוקדם, אבל אני אומר, בהתחלה זה היה רק להיות קשרים. כן. ואחר כך, אחר כך עברנו אימונים בגיל די צעיר, ואחר כך גם היינו משתתפים בשמירה, שלא הייתה, היו שני שומרים על כל היישוב בלילה, אבל היה, תכף אני אמשיך. אז ככה, שני דברים. אחד זה שההורים שלי רצו מאוד שגם לי תהיה תעודת בגרות, והתכוונו לשלוח אותי לתל אביב, לצורך זה. ובגימנסיה הרצליה הסכימו לקבל אותי, כנראה, ואז הייתה הפצצה של, אני חושב שהאיטלקים על אזור חיפה. זה 41. כן. אז כבר הגעת אז לגימנסיה. כן, ב-41 הפציצו גם בחיפה וגם בתל אביב.
אז בגלל זה החליטו שאני אשאר בבית. היו אצלנו גם הרבה פליטים מחיפה, בגלל ההפצצות התארחו בכפר חזקאל. ואז סוכם שאני אתכונן למה שנקרא Palestine Matriculation. זה בחינות חיצוניות של פלסטינה I. היה גם לונדון Matriculation, אבל זה היה יותר קשה, יותר יוקרתי, אינני יודע. אז סוכם שאני אשב בבית ואני אלמד לבחינות האלה. ישבתי בבית ולמדתי, אבל זה לא הייתה הצלחה גדולה, כי אבי ז"ל שם לב שאני מקצועות שמעוניין בהם למדתי, והדברים שלא כל כך, אז לא כל כך למדתי, ובינתיים גם היה קצת שקט, אז הוחלט בכל אופן לשלוח אותי לגימנסיה הרצליה בתל אביב. זה הייתה כבר לכיתה, זה כבר היה כיתה י' מה שקראו אז, השביעית. ואבא היה בגימנסיה וקיבל איזה חוברת של הקוריקולום. והיה לי שבוע להתכונן לבחינות האלה. ולמדתי אותו בשקידה, אם כי התברר שמה שלמדו ומה שכתוב, היה כתוב שם, לא היה שום קשר. בכל אופן הגעתי לשם ונבחנתי, והמורה להיסטוריה, שאיתו כנראה הייתה הצלחה הכי פחותה, אמר לי, אמר שאם זה לריאלית הוא לא מתנגד. אז היו מגמות, אני לא יודע איך זה היום, גם ודאי. אז למגמה הריאלית, וזה התכוונתי, הוא לא מתנגד, כן, אני הבחינות כנראה עברו בסדר, רק זכור לי שהמורה לדקדוק, אז הרגשתי שאני לא יודע מה לעשות עם הידיים, איך מחזיקים אותם בצורה מנומסת. ועלה על דעתי הרעיון הגדול, שאם אני אשים אותם בכיסים, זה יהיה אכסי הנימוס. אז הוא צעק לי, תוציא את הידיים מהכיסים. בכל אופן, את הבחינות כנראה עברתי איכשהו והתקבלתי, ועברתי לתל אביב, גרנו אצל חברים, עם אותם החברים הטובים של הוריי, משפחת הן, יחזקאל הן היה גם חבר כנסת, היה מורה הוא מאלה שנשארו בתל אביב, והוא היה מורה בסמינר שהיום נקרא לוינסקי, או אני לא יודע, סמינר למורים של אז היה של זרם העובדים. אז הגעתי לשם, משם אני זוכר את הדקה הראשונה בכיתה, כי המזכירה הכל יכולה, לקחה אותי בדיית, זה היה באמצע שיעור, פתחה את הדלת והכניסה אותי. ואז ראיתי שחצי מהתלמידים קמו וחצי נשארו לשבת. חשבתי בליבי, איזה חוסר נימוס הם קמים לראות מי בא. לא ידעתי אז שהם חייבים לקום, דווקא אלה שנשארו לשבת היו חסרי הנימוס. בכל אופן, הכניסה אותי, התיישבתי שם, ולמדתי שם, סיימתי את השביעית וגם את השמינית, וקיבלתי תעודת בגרות. אני יכול לספר משהו מזה. אחד השיעורים היה בציור, והצייר שלימד, שמו היה אלדמה, הוא היה אבא של גיל אלדמה, אם אתה זוכר, גיל אלדמה. ואני לא ציירתי בחיי שום ציור, אז התיישבתי ואולי אמרתי איזו בדיחה שהצחיקה את הקהל והוא לא היה מבסוט,
הוא אמר שמרטלמי, או איך קראו לתלמידים, ימצא את עצמו בחוץ, דרך איפה? שתקתי. אז הוא התיישב על ידי והתחיל ללמד אותי. איך הוא לימד? הוא צייר והראה לי. וכך היה עד סוף השליש. הוא צייר ציור, ואחר כך, בסדר, קיבלתי ציון טוב. אבל בשיעור הראשון, כשהוא התיישב על ידי, הוא אומר, בוודאי אין לך שום קשר עם תלמי מכפר יחזקאל. אמרתי לו, יש קשר, אני בנו. נו. אחיו היה חבר, חקלאי חבר מושב כפר יחזקאל. אז כבר נוצר קשר אמיץ, והוא צייר, כל השליש הזה הוא עבד על זה, צייר עציץ ובתוכו צמח וזה. זה אחד הסיפורים. מה הסיפור השני? אני לא זוכר. אם אתה רוצה קפה, אז פי מה פה. אני מבין שאתה, אם כל זה מוקלט, אתה תוציא את זה. לא, זה חומר, אנחנו לא עורכים את זה. זה שמור, זה לא משנה. טוב. אז זהו, אבל בינתיים אני רוצה לספר לך עוד סיפור שהיה מאוד חשוב לי באותם השנים, ויכול להיות, ואולי השפיע גם על אחר כך על משפחתי. בכפר חזקאל היה חבר מושב שמעון קושניר. אולי שמעת, הוא כתב כמה ספרים, הוא היה עסקן וחבר מושב, אבל הוא רוב זמנו הוא בילה בפעילות ציבורית. הוא גם כתב ספר על כפר חזקאל, ואחר כך כתב, נדמה לי, ספר שנקרא אנשי בזלת, על משפחת שטורמן, אינני זוכר, אבל בכל אופן, הבן, אז אותו שמעון קושניר עזב את אשתו ועזב את המושב. ואז זה היה מאוד לא רגיל. והבן שלו, טוביה, שהיה מבוגר ממני בשנה. טוביה מלמד איי. כן. אז הוא מאוד מאוד סבל מזה. אז סוכם שישלחו אותו ליגור, שם בתנאי פנימייה, והוא ילמד שם, בבית ספר שם. כן. קיבוץ יגור. הוא בא לשם, ובניגוד לכפר יחזקאל, שהעבודה בחקלאות הייתה ערך עליון, לא רק ערך עליון, אלא שאין בלתו, שם היה לו מורה לטבע, שהוא היה מאוד כנראה מוצלח, וטוביה נתפס לעניין הזה. והוא התחיל לשוטט בקרמל, והוא נעשה מומחה, גם גילה שם פרחים, למשל, ידעו שיש פרח יפה, שושן צחור, פרחים לבנים יפים, מצאו אותו פוטנאים בעבר, אבל אחר כך לא ידעו איפה הוא ומה. וטוביה גילה אותו בקרמל, ובוטנאים ירושלים, פרופסורים היו באים, וטוביה היה לוקח אותם לקרמל להראות להם. וכשהוא בא לכפר יחזקאל, אז הוא, האיש, הילד היחיד שיכול היה לדבר איתו, זה אני, מפני שכל השאר לא רצו לשמוע על טבע, הוא וגם אני בעקבותיו אספנו פרפרים, צדנו פרפרים. ציידי הפרפרים זה היה שם הגנאי שהדביקו לנו. לא כוונות רעות חלילה, אבל לגלוג ברור. יש איזה רגע בתקופה הזו, בהיסטוריה של הנאורים, שאירוע שקושר את גורלך עם פיזיקה גרעינית כבר אז? לא, רגע. קודם כל פיזיקה. פיזיקה. אז, אבל באותה תקופה חשבתי שזה רעיון טוב, שתהיה לי תעודת בגרות ואני אלמד באוניברסיטה. זואולוגיה או משהו כזה. אבל כשהתחלתי ללמוד,
היה שם גם ספר פיזיקה, ישן נושן, אני חושב ש... ושם, ממה שהתפעלתי, זה מין נפילה חופשית. נפילה חופשית, יש נוסחה שמתארת בדיוק את מצבו של גוף הנופל חופשית. וזה אומר שבפיזיקה יכולים לחשב תופעות טבע בדרך מתמטית. וזה עשה עליי רושם גדול. זאת הייתה נקודת מפנה. יפה. ואם כי זה אחד הדברים העלובים ביותר בפיזיקה, טוב, גלילי באמת מצא את החוקים של נפילה חופשית. כן. אבל אחר כך אפשר לחשב את זה פשוט. כן. ו... אתה יודע, פעם סיפרו, אמרו שגלילאו סבל מאפלפסיה. אפל? כאילו, אפלפסיה זה משחק, משחק מילים, מחלת הנפילה. אפילפסיה? כן. כן. אז אני חושב שזה הייתה נקודת מפנה, ומשם המשכתי. אני זוכר שקניתי איזה ספר פופולרי שיצא אז, שנקרא טבע העולם הגשמי. המחבר היה אדינגטון באנגליה, שהפיזיקה ידוע. ואני חושב שסבורסקי, שהיה גם מורה שלי באוניברסיטה, שהגעתי, ושם הוא תרגם את זה לעברית. זה היה ספר מאוד מעניין, איכותי לגמרי, לא הבנתי שם כלום, אבל הוקסמתי ממה שהיה שם. באיזה גיל אנחנו מדברים שאתה מתחיל עם ההתעניינות הזו? זה בכיתה י' א'. אוקיי. אתה יכול לחשב. כן. אני נכנסתי לבית ספר עוד לפני שמלאו לי שש, אבל כן. לא הרבה. בינואר, לא מלא בשביל. בינתיים, סיפרתי לך שבינתיים לא היו הפצצות, ואני הגעתי לתל אביב, ואני חושב שכמה ימים אחרי שהגעתי, הגרמנים הפציצו את בית האינוולידים, היה שם איזה מוסד. ברחוב מרמורק. נכון. אז בסוף נשארתי כבר שם, וסיימתי את ה... את ה... כיתה י"ב ואת בחינות הבגרות. עכשיו סיפור פיקנטי אחד. כשבאתי, ידעתי אנגלית פחות או יותר, מעט, פחות מהכיתה אולי, אבל מספיק בשביל להמשיך. כי ההורים שלי כל השנים דאגו ש... ‫היו לי שיעורים פרטיים באנגלית. ‫והיו בכפר מורה או כל מיני כאלה ‫שידעו אנגלית, אז הם לימדו אותי. ‫אז ידעתי קצת. ‫בגבע... בגבע גם לימדו אנגלית ‫בבית הספר, בכיתה י'. ‫לא ידעתי יותר מדי טוב, אבל... ‫כן. המורה לאנגלית בגבע הייתה פותחת כל שיעור ב-Boys and Girls, ומשתמשת ב-Boys and Girls כמעט כל השיעור. והתלמידים היו סופרים כמה פעמים שהיא אומרת בשיעור Boys and Girls, ומציירים גרף, ובא מפקח פעם, רצה לדעת מה זה. לא כל כך אמרו לו, זה אומר, ענייני ביטחון, בסדר. זה סתם סיפור פיקנטי. אז אנגלית הסתדרתי, אבל צרפתית שלימדו לא ידעתי. אז היה צריך שפה זרה שנייה, משום מה. אז המורה לצרפתית הכירה מישהו שמורה פרטי, והוא התחיל ללמד אותי. וקיבלתי כמה שיעורים, ואני צריך להגיד שאיכשהו רכשתי איזה ידע מאוד מאוד בסיסי בזה, אבל הייתי אמור להמשיך עד סוף השליש. אבל אחרי ההפצצה של הגרמנים, מסיה קרקו ברח לירושלים, ולא ראיתי אותו יותר.
ולא היה לי ציון בצרפתית. בינתיים היה, באו לגימנסיה וביקשו, והכריזו על גיוס לפלמ"ח. אז הפלמ"ח היה שש פלוגות, לא היו גדודים, ועדיין לא חטיבות, ולפלוגה תל אביבית גייסו גם תלמידים, תלמידי תיכון. ואני התגייסתי לפלמ"ח. גם אמרו אז, אז הייתה גם מלחמת העולם, והיו כאלה שהתגייסו לצבא הבריטי. הפלמ"ח אז לא היה, להגנה לא היה כסף להחזיק אנשים בלי משכורות. אז סוכם שהקיבוצים התנדבו להחזיק אותנו. 14 ימי עבודה בחודש היו משוריינים, השאר היה לאימונים, מחלות וכדומה. אז לכן נערים מהמושבים בדרך כלל לא רצו ללכת לפלמ"ח אלא לצבא הבריטי, כי ללכת לעבוד בקיבוץ לא נראה להם קוסם. אבל אני התגייסתי לפלמ"ח מתוך כביכול ידיעה, מישהו אמר שאנחנו נתאמן 6 חודשים ואחר כך נהיה ברזרבה. ואז אני אוכל ללמוד באוניברסיטה. זה נראה לי סביר. אז התגייסתי לפלמ"ח. תכף אני אספר על זה. אתה רוצה לשמוע? כן, כן, בטח. אבל הסיפור הוא שלא היה לי ציון בצרפתית, אז לא קיבלתי תעודת בגרות. תאמין לי שזה לא הפריע לי. הייתי בפלמ"ח. אבל אבא שלי הפריע לו. אז הוא בא לדבר במשרד שם, אז המזכירה הכל יכולה, שכחתי את שמה, אבל היא אמרה לו, הוא בטח לא ירצה תעודה בלי ציון בצרפתית. אבא שלי הרגיע אותה, אמר שהוא ירצה. אז יש לי תעודת בגרות בלי ציון בצרפתית. זה פיקנטי. זה הסיפור. טוב, אני לא יודע. מתי? אוקיי, אז אתה מסיים את הלימודים? אני יכול לספר לך עוד כמה דברים קטנים מהגימנסיה, אם אתה רוצה. כן, כן. היינו, לא כולנו, אבל היו לנו די פראי אדם. היה לנו מורה בשם, שכחתי את שמו, אני אזכר, אבל זה לא חשוב. הוא היה חוקר ספרות, הוא פרסם ספרים, הוא בא ללמד אותנו. והוא היה מסכן. לא הייתה לו עמדה סמכותית. אז יום אחד, מישהו הדליק אש בחבית אשפה שעמדה בפרוזדור. אז בהפסקה הגדולה, היו כאלה שהכניסו את זה לחדר, סגרו את החלונות, מילאו את החדר באשן, הוציאו את החבית, את כל המנורות התלויות הכניסו לתנועה, המורה נכנס, אנחנו היינו בחוץ בהפסקה, הוא פתח את הדלת וראה את זה, הוא רץ למשרד לספר. בינתיים אותם פראי אדם עצרו את המנורות, פתחו את החלונות, הבררו את החדר. באה המזכירה ולא ראתה שום דבר. המבט של אותו מסכן, הזכור לי עד היום, היה הורג אותנו לו יכול היה. אז, אבל נדמה לי שהעניין הזה או משהו לא עבר בשקט. והמנהל, המנהל, בוגצ'וב היה שמו, על שמו רחוב בוגצ'וב בתל אביב. כל הבתים שם היו שייכים לו. הוא היה גם בעל הבנה בעסקים. בכל אופן,
הוא התחיל לחקור מי עשה את הדברים האלה, ובחור טוב, היה חבר שלי גם, אמר, כולנו עשינו. כולנו עשינו, אותך נגרש. שלח בכתב שהוא, אני לא יודע, שהוא מוציא אותו ושהמשפחה, אבא שלו יכול לקבל את יתרת התשלום. מה זה? הוא סיפר לי שהוא, אבא שלו, לא אוהב חובות, אז הוא שלם מראש את כל שכר הלימוד שאחרים לא להרשות לעצמם. היו משלמים מדי חודש או משהו. והמנהל יחגיז אותו מאוד, שמישהו ככה, אז הוא זכר לכתוב לו שיבוא לקבל את יתרת הכסף. אז עשינו שביתה. כולנו לא הפסקנו ללמוד, באמת הבחור הזה גם היה כל כך הגון, הוא לא עשה את התעלולים האלה, אבל... אז בוא נספר על הפלמ"ח. רגע, אז נגמור עם זה. אז זו הייתה שביתה, אז קיבלו אותו בחזרה וגם אותנו, וזהו. עכשיו אתה רוצה לשמוע על הפלמ"ח. הפלמ"ח... טוב, אני, הודיעו לי להתייצב בתל יוסף, שם הייתה פלוגה ד' מתי זה? מתי אתה מ... ב-42, בקיץ, באביב. אוקיי. יוני, יולי, משהו כזה, אולי קודם. אז עוד היית בתל אביב, ב-42. כן, סיימתי. אתה זוכר בתור ב-42 בתל אביב את כל הסיפור שקורה עם הלחי ועם אברהם יאיר שטרן, שאתם שומעים על זה? אנחנו שומעים מה שהיה בעיתונים, לא יותר. כן, אוקיי. ועדיין שוב, גם לגבי שואה או משהו כזה, מה שקורה באירופה, לא יודעים כלום. לא. אתה אומר, שטרן, לא הייתה אהדה. ללחי ולאצל בהגנה, ולהפך. כן. זה בלשון המעטה. כן. לא, כן, זה מעניין אותי מה ידעו ומה לא ידעו. אוקיי. אז אתה מתייצב בתל יוסף. אני מתקשר בתל יוסף. היה צריך להיות מסדר. לא היה לי מדהים, לא היה לי כלום, אבל בדיוק קיבלתי את זה שם. אז שתי מחלקות היו בתל יוסף, ומחלקה אחת בעין חרוד. ועבדנו, אני עבדתי בכבישת קש. כל בוקר ב-4 הייתי יוצא עם שאר העובדים האמיתיים לשדה, והיו קוצרים את התבואה, והמכונת, והיו דשים אותה במקום. זה אני קורא קומביין, אני חושב. הרכב הזה, ואת הגרעינים היו נכנסים לשקים, והקש היו מניחים, היו פולטים, וזה היו שורות של הריבות של קש, ואנחנו היינו באים עם המכבש, מכניסים את זה וכובשים את זה חבילות. אז היינו חוזרים מוקדם, והיו שומרים לנו אוכל בחדר האוכל, ובערב היו סרטים באולם, היה איזה אולם גדול, פתוח, שם היו סרטים, הייתי הולך והייתי ישן כל הסרט, זה היה ברור, כי לא הצלחתי הרבה, ואז עבדנו, והתאמנו שוב דברים, גם כמה שהיו ידועים לי וכמה שלא. מתי משתנים דברים? מתי המציאות? עכשיו, 43... רגע, אם אתה רוצה לשמוע, בבקשה, אז אני אשמיע. כן. יום אחד הודיעו לנו, מפסיקים את העבודה ומתאמנים פול טיים.
מה קרה? רומל הגיע למצרים, למרסה מטרוך, והתכוון לתכבוש את מצרים. בלבנון וסוריה היה משטר וישי. בעיראק אפילו היה מרד נגד רשיד עלי, כן. כך שזה היה איזשהו תנועת מלכחיים שהייתה סוגרת על מצרים וארץ ישראל. אז דובר על, אחר כך שמענו, ואנחנו לא יודעים עד כמה, תוכנית הכרמל הייתה בשלבי תכנון אמיתיים, להתרכז שם וכמו במוסדג ולהגן על... טוב, בכל אופן, אז כן, ועוד רצו גם להעביר אותנו לצפון, לדן או לאיזה קיבוץ אחר. אבל בשביל זה היה צריך תעודת זהות, כי בראש פינה או איפשהו, היה מחסום והיו בודקים שם תעודות זהות. אז בנו את גדר הצפון למנוע הסתננויות, והיה מחסום על הכביש. אז מהר הוציאו תעודות זהות, הייתה לי תעודת זהות, בגיל 16 צריך היה, אבל הייתה בכפר חזקאל בבית. אז עשו תעודות זהות לכולם, ושם כתוב המקצוע פועל חקלאי. אבל ביטלו את זה ברגע האחרון, נשארנו בתל יוסף. ירד שם, כשירד הגשם הראשון, התברר שהצריפים שגרנו בהם, התקרה והגג הרדירו את הגשם, היינו נאלצים לברוח לאיזה חדר אחר. ואז סיימנו את האימונים שם, ועברנו ל... אני ועוד, חלקנו הלכנו לקורס מקים ברמת הכובש, ואחרים הלכו לגבעת השלושה, נדמה לי, וזה. כן, מה אתה... ברמת הכובש היית במתי? ב-43 היית ברמת הכובש? לא, ב-42. וכשהיה החיפוש ברמת הכובש לא היית שם? כבר לא הייתי, אבל הכרתי את האנשים. כן, כן. אוקיי. אז כבר הייתי באוניברסיטה, ב-43. כן. אבל זה היה ב-42, עברנו ב... זה היה בסתיו פחות או יותר. כן. אחרי שנגמרת הסכנה עם רומל, פחות או יותר הפלמ"ח... חזר לעבוד. נכנס להקפאה, כן. לא, לעבודה ובאימונים. אני רק רוצה להגיד שהשישה חודשים ששמעתי עליהם מראש, כשהתייצבתי בתל יוסף בפני מפקד הפלוגה, אמרתי לו, מה זה הסיפור הזה? אז הוא אמר, אנחנו בתקופת התחייה של עם ישראל, ואנחנו נהיה מגויסים כמה שצריך. זה היה דבר כזה, חברים טובים, סטודנטים שהיו בפלמ"ח, היו ברזרבה של הפלמ"ח, אבל בלי התחייבות. טוב, אז זה רק לספר על מה שהיה. מרמת הכובש הייתי בחופש בבית, ולילה אחד התעוררתי עם דפיקות לב חזקות. ויותר ממה ש... וזה עבר, אבל הבהיל אותי כהורגן. הלכתי למחת לרופאה, והיא לקחה אותי לבית החולים אפולה, ושם בדק אותי רופא. הוא לא מצא שום דבר אורגני, הוא מצא לחץ דם גבוה. אז קודם כל קיבלתי מה שנקרא אחר כך גימלים. והייתי בתל אביב בקופת חולים, שם בזמנהוף, בבדיקות, עשיתי את כל הבדיקות, לא מצאו שום דבר.
אבל אף רופא לא הסכים לתת לי תעודת בריאות, וכך לא יכולתי לחזור לפלמ"ח. יום אחד הזעיקו אותי לבחינות לקורס מק"י קשר, כי יצאתי מהקורס. לבחינות האלה הגיעו צבי זמיר, שאחר כך היה ראש המוסד, ואנוכי. ועברנו את הבדיקה, את הבחינה, והוא המשיך בקריירה הצבאית, ואותי לא קיבלו בחזרה. אז בהתחלה דיכא אותי מאוד, אבל כך חשבתי, מה לכל הרוחות, אני אלך ללמוד. וכך עשיתי. נרשמתי ללימודים והתחלתי ללמוד בסתיו 43. פיזיקה. פיזיקה, והיה צריך שני חוגים משניים. אחד מתמטיקה, שזה כמובן, אבל השלישי, רוב החברים שלי לקחו כימיה. אני, שהיה לי 10 בכימיה, הציון היחיד 10 בבגרות שלי. לא רציתי כימיה. הספרים הפופולריים, הייתי בטוח שפילוסופיה זה חשוב מאוד לפיזיקה. ועכשיו אני יודע שזה רק הפילוסופים חושבים כך. אבל מה, איינשטיין בעצמו כתב? בקיצור, מזה לא היה לי שום תועלת, אבל הלכתי ללמוד פילוסופיה כמקצוע משני. כן, טוב, מה אתה רוצה לשמוע? על מה אתה רוצה לשמוע? אז 1942, 43. לשנה א'. אוקיי, ומבחינת הגנה בירושלים, אתה גם מגייסים אותך בשלב הזה? כן. ושנתיים, נדמה לי, הייתי שם באיזה, בשי, שירות הידיעות. כן. והיינו צריכים לעקוב אחרי איזה קצינים בריטים. זה לא נראה לי, מאוד לא נראה לי. ואני אמרתי למפקד, שאני מסתלק מהעניין הזה. אוקיי. עכשיו, זה היה נראה לי כמשחק ילדים. כן. עכשיו, 1944, 45, האם כבר אז מתחילות להגיע שמועות? אני לא זוכר. אתה לא זוכר. זה לא היה משמעותי, זה בטוח. מעניין. אוקיי. זה, אתה יכול לסמוך על העיתונים יותר מושב עליי. וכמה זמן, וב-45 אתה גם עדיין לומד באוניברסיטה? כן. מעניין אותי, ושאתם שומעים על פצצת האטום, אבל אומנם זה כבר, זה יהיה באוגוסט? כן. כפיזיקאים? כן, כן, שומעים, והמרצים שלנו מסבירים את זה, ומרצים הרצאות פופולריות. כן. על העניין, כן. זה מעניין איך סטודנטים לפיזיקה שומעים פתאום על פצצה אטומית. כן. כן. בייחוד שביצירתה השתתפו פיזיקאים ידועי שם לא מהתחום הזה. לא מהתחום הזה, לא? לא, פיזיקאים שבעלי שם, פרמי, ויגנר, היה טלר, נדמה לי גם, לא זוכר. אדוארד טלר, כן. אפילו ווילר, פיינמן, שהיה אז אולי סטודנט, אבל... כן, פיינמן היה אוף מוזר. כן, אבל איש מאוד... מאוד, כן, יש הספר שלו, You Must Be Joking, מיסטר פיינמן. נכון. ספר אדיר, כן. קראתי אותו, כן. ויש את היהודים כמובן, אופנהיימר וזילארד, והכל מתחיל במכתב בעצם של שני יהודים, של איינשטיין ו... תראה, הדסבט, אימא שלו הייתה יהודייה, אז לפי ההלכה הוא יהודי. כן. הוא עזב את גרמניה כי... הדסבט? כן, הדסבט. אוקיי. הוא מגדולי הפיזיקה, בעל פרס נובל וכדומה.
ויגנר היה יהודי שמשפחתו המירה את דתה. כן. אז, אבל... הייתה יהודיה אחת מתמטיקאית שהשתתפה בכל החישובים. כן, אתה זוכר שם? אפשר לקרוא עליה, צריך למצוא את השם, שהיא הייתה, אבל היא הייתה ניצולת שואה, והיא עשתה את כל החישובים, היא הייתה אחראית על הצד המתמטי. אתה יודע, זה מעניין, אני שואל היום, יש, ב-1945 האמריקאים כבר בונים שתי פצצות. כן. אחת הייתה פלוטוניום ואחת הייתה אורניום, נכון? נכון. אורניום מועשר, כן. שבשנת 2019 יש מדינות שעדיין מנסות ולא מצליחות. איך מסבירים את זה? מי אומר ש... קודם כל, מי אומר שהן לא מצליחות? איראן? לאיראן יש אטום? הם בתהליכים. אבל עברו 75 שנים? תראה, אתה צריך חומר גלם. אז או שאם אתה רוצה פלוטוניום, אתה צריך לבנות קור שייצר אותו. ואם אתה רוצה משהו הרבה יותר זול, ועושים מתקני הפרדה לאורניום, מפרידים את האורניום 235 משאר האורניום, כי החומר הנפיץ הוא רק אורניום 235. והם יגיעו לזה. הם יגיעו לזה, כן. ההודים הצליחו. בזמן, כן. הפקיסטנים הצליחו. ברגע שזה קרה, ברגע שזה הצליח, אז זה כמו בתוד, יש את הסיפור הזה עם חוקרת הקופים, שחקרה באיזה אי אחד את הקופים ולימדה אותם לנקות, לשטוף את הקוקוס לפני שהם אוכלים אותו. היא לימדה אחד, קוף אחד, ואחר כך כולם, תוך שנייה אחת, כולם ידעו את זה. זאת אומרת, ברגע שהאדם פורץ, אחד פורץ דרך, האינטליגנציה מתפזרת. כן, אבל כמו שאתה אומר, יודעים את זה טוב מאוד כבר שנים רבות, ואתה צריך את החומרים. החומרים זה העניין, הקושי להשיג אותם? זה לא קושי, אבל צריך לעשות את זה. ובישראל יש אורניום, היה אורניום, נכון? באזור ים המלח. לא? לא, בנגב, אבל הכמות קטנה הייתה מדי. כן. רגע, נסגור אולי את הדלת פה בגלל הרעש. כן. פליז, אני רק מנסה לדבר על הנויז. כן, כן. זה מאוד מעניין, הנושא הזה. אוקיי, נגיע לזה בהמשך, כי מאוד מעניין אותי בעצם בכל מה שעסקת בחייך. אבל בוא נחזור רגע ל-1945, סוף מלחמת העולם השנייה, ושאלה, יש כאן את העניין עם הבריטים, עם הערבים, ב-1945, כי מאוד מעניין אותי הסיטואציה במערכת היחסים של היישוב היהודי עם הבריטים. רגע, אני יכול לספר לך עוד סיפור שלא סיפרתי, והוא פיקנטי, הוא גם הופיע בספרה של דבורה עומר על טוביה קושניר, היא מספרת על האירוע הזה. זה היה כשעוד הייתי בגימנסיה הרצליה, בחופש פסח, בשמינית, בכיתה י"ב. טוביה רצה מאוד למצוא, לבדוק את שמחי החרמון. אז הוא אמר לי, בוא נעלה לחרמון. אז בחופש נסענו בטרמפים עד כפר גלעדי, שם ישנו, הוא הכיר מישהו בקיבוצים, אז היה קל מאוד. אוכל, אתה הולך לחדר האוכל, אף אחד לא שואל אותך מי אתה, וככה היינו. ובבוקר יצאנו ברגל כמובן ללכת עד תל אל קדי, ושם רצינו לעבור את הגבול לחרמון. בתל אל קדי פגשנו שלושה בחורים מכפר יהושע ונערה מבית הלל. היישוב בית הלל היה לו הגרעין, היה קודם
בכפר יהושע, אז הם הכירו אותה ובאו לבקר, וטיילו למשער ישוב. אמרנו לה, הם שאלו מה אנחנו עושים, אמרנו, עולים לחרמון, בואו, בלי שום היסוסים. עברנו את הגבול, זה היה כביש, ושום דבר, לא היה גדר, לא היה כלום. התחלנו לעלות. עלינו וטוביה ידע שיש שם כפר שנקרא שיבה. אחרי כל המלחמות, אני יודע שיש שובה ושיבה, אני לא יודע מי מהם. אנחנו אמרנו שיבה. חוות שיבה, כן. אני לא יודע, אז יש כפר. כן. אז כל ערבי שהיינו פוגשים בדרך, היינו שואלים אותו איפה שיבה, הוא היה אומר הלאה. הלאה ראינו כבר את השלג במרחק של כמה מאות מטרים. אמרתי לחבר'ה, בואו נראה את השלג לפני שאנחנו נכנסים לכפר. לא רצו, לא רצו, לא ראינו את השלג, לא נגענו בו. עלינו לכפר, בכניסה עמדו שני ז'נדרמים לבנונים, ורצו לראות בסבורטים. לא היה לנו בסבורטים, הראינו להם תעודות הזהות של ממשלת המנדט. לא, זה לא טוב. בואו. עצרו אותנו, ערכו אותנו באיזה בית. למחת בבוקר לקחו אותנו לחצביה. זאת העיירה הגדולה במרג'ריון. והם היו שניים עם רובים. האמת היא שלו חשבנו על זה, היינו יכולים להשתלט עליהם, אבל לא רצינו, הלכנו לחצביה. חצביה הייתה מלאה ישראלים, סולל בונה, עובד שם. זה היה אחרי הפלישה האנגלית ללבנון, לסוריה. לא ידענו את כל זה. לא ידענו שזה סוריה ושזה שלטון וישי, ודאי לא היינו הולכים, אבל זה היה בשליטה בריטית. אז הובאנו בפני שופט שלום, והוא כנס כל אחד מאיתנו בחמש לירות. זה היה הון כסף. לירות לבנוניות, זה היה מעט כסף. אבל לנו לא הייתה פרוטה בכס כמובן, אבל האנשי סולל בונה הלוו לנו את הכסף, שילמנו, ואז לקחו אותנו למושל הצבאי הצרפתי, זה היה ברור שהוא לא קובע. אז לקחו אותנו למשל הצבאי הבריטי. והוא אפילו ידע עברית, היה בארץ, וזה טוב, סיפרנו לו את הסיפור. מה שהחשיד מאוד את אותנו בעיני הז'נדרמים, הייתה מחברת שבה שמעון קושניר, אבא של טוביה, כתב מילה בכל מיני דברים. וטוביה לקח את זה כדי לייבש צמחים, כי אי אפשר לסחוב מחבש, זה כבד, אבל בין הדפים, אבל, אז זה הם שברו לחוד כדי, אבל אנשים רציניים ידעו שזה שום דבר, והוא שחרר אותנו, אבל לא שחרר אותנו, העביר אותנו למטולה, למשטרת מטולה. ושם התברר שיביאו אותנו לבית משפט בצפת. ועוד היה שם שוטר יהודי, ובמקום לנחם אותנו, עוד כעס עלינו, מה זה אתם הולכים? טוב, לא חשוב. לקחו אותנו במכונית לצפת, הושיבו אותנו בבית הסוהר, ישנו שם בבוקר, או בערב כבר נתנו לנו פיטה עם זעתר, זה הארוחות שנותנים שם, ובבוקר הובאנו לפני שופט שלום. וכבר השמועה עשתה לכנפיים, הופיע רב שמתמחה בפדיון שבויים, והופיע עובדת סוציאלית, ואז נאשמנו בשתי האשמות. אחת שעזבנו את פלסטינה בלי רישיון, ואחת שעזבנו במקום שאסור לעבור. את
אתה מבין, אם היינו עוברים שם עם ויזה, זה היה רק עבירה אחת. וכנס כל אחד מאיתנו בלירה ישראלית. אז כמובן שלנו שוב לא היה כסף, אבל הרב הזה, שמו היה זילבר, אם אני לא טועה, הוא שילם. והעובדת הסוציאלית אמרה שהילדה היא צעירה ופיתו אותה, ואז פתרו אותה, היא לא הייתה צריכה לשלם את הקנות. לקחתי טרמפ לדגניה ב', ששם אחותי הייתה נשואה לברוך פדה, שאז עוד היה פדרסקי, רופא שממייסדי תל השומר, אחר כך היה מנהל תל השומר, היה מנכ״ל משרד הבריאות, בעל פרס ישראל לרפואה, ברוך פדה. בן גוריון דרש ממנו לשנות את שמו, אז הוא שינה מפדרסקי לפדה. אז הגעתי אל אחותי וגיסי, והייתי אצלם בשבת, וזהו. אני את הסיפור הזה לא סיפרתי לנכדים הרבה שנים. לא רציתי לקלקל אותם, מה זה עושים דברים כאלה? אבל כשזה התפרסם בספר, אז סיפרתי, אז הנכדה, הילדה שלנו, שאלה אותי, לא טלפנת הביתה? לא טלפנתי הביתה. גם לו היה לי טלפון, הייתי מגיע לטלפון. בכפר חזקאל היו שני טלפונים. אחד במזכירות, שהייתה סגורה כמובן, בשבת, והשני אצל הרופא הווטרינרי של האזור, מנחם שטורמן היה שמו, הוא היה אח של חיים שטורמן, מהרוגי המוקש בדרך לקיבוץ מעוז. כן, אז זה הסיפור. 1946-47? לא, לא, 40... אז מתי אתה מסיים שם? ב-47, בסתיו 47. וב-46 עוד היית בירושלים. כן, 4 שנים. זה היה המינימום. ורק אני ועוד סטודנט אחד הצלחנו לגמור ב-4 שנים. כי צריך היה לעשות את הבחינות, עשית את הבחינה בפילוסופיה כעבור 3 שנים או משהו כזה. אתה זוכר את פיצוץ מלון המלך דוד? בוודאי ובוודאי. כן. כשפצצו את מלון המלך דוד, כולנו הלכנו מי מהר ומי פחות מהר לחזרה לעיר, לא היו אוטובוסים. מיד הרי הבריטים עשו עוצר, והפסיקו את תנועת האוטובוסים, ירדנו ברגל, ואני לא זוכר אם... זה היה אז, שעמדו, הכריזו עוצר, אז חבר הציע לי לבוא לגור אצלם, הוא היה נשוי, והיו חברים של חנה, וגם שלי, וחנה הייתה אצלם אותו בעוצר הזה, ואני גם, אני חושב, אני לא בטוח, כי היו כמה אירועים כאלה. אז ככה נפגשתם בעוצר? לא, לא, נפגשנו באוניברסיטה. כעבור שנה אחרי שאני נכנסתי, היא נכנסה לאוניברסיטה, והיא באה לפתיחה החגיגית שהייתה בבניין רוזנבלום, באולם שהכיל 600 איש, וזה הספיק לכל המרצים והסטודנטים של האוניברסיטה. וחברה, שהייתה חברה של חבר שלי מכפר יחזקאל, שאלה אותה אם היא מכירה מישהו, היא אמרה לא, היא הכירה לה אותי. And the rest is history, כמו שאומרים. אז זה הסיפור. אוקיי. Okay. עכשיו... מה קורה אז אחרי האוניברסיטה בעצם, כשאתה מסכים? אני רציתי לנסוע לעבוד בהדרכת פיזיקאי, בגדולי הפיזיקה של המאה ה-20, פאולי בציוריך, שבשוויץ. היה לי דרכון פלסטיני, והייתה לי תעודת יושר מהמשטרה, הם דרשו, המשטרה השוויצרית דרשו. ואני פחדתי מאוד שבגלל ההרפתקה בלבנון לא ייתנו לי תעודת יושר. אבל קיבלתי.
ועמדתי לנסוע לשם. וחברים אמרו לי, תיסע ותספר להם מה שקורה פה. אבל לי היו תוכניות אחרות. אני חשבתי שהולכת להיות מלחמה לחיים ולמוות, כפי שהיא באמת הייתה. אמנם היא נגמרה, נגיד טוב מבחינתנו, קשה להגיד טוב, אבל לא, לא רע, אבל זה לא היה ברור כלל. כן. אני לא רציתי בתקופה הזאת לעזוב את הארץ. נשארתי בארץ, אחרי ה-29 בנובמבר, התחילו המהומות בירושלים, אז חברים טובים שלי אמרו לי, שהיו בשי, בוא תיסע לחבל חמש, זה תלפיות, ואתה תהיה שם קצין מודיעין, ו... וזהו. וכך חזרתי להגנה כקצין מודיעין של חבל חמש. הייתי בחבל חמש, ואז זה תלפיות, ארנונה והסביבה, ואז הופיע אחד מקציני המטה של ירושלים, רצה לעשות סיור, אז הצטרפתי אליו, הגענו למלון היוזם, אני לא יודע איך הוא נקרא עכשיו, זה מלון שבנו בעבר לתלפיות, במורד יותר, כיוון מזרחה, היוזם, והוא היה עוד ריק, אז אספו לשם כל מיני סטודנטים, היה בלגן, לא... אז המפקד הזה אמר לי, תשמע, תישאר פה ותנהל את העניינים. אז נשארתי שם, ולקחתי רובה והדרכתי אותם ברובה. זה הדהים אותי, אצלנו ילדים ידעו דברים כאלה, ואלה בחלקם באו ממושבות ולא רק מערים. אז הדרכתי אותם וארגנתי שמירה בלילה, ולמחת חזרתי להיות קצין מודיעין של חבל חמש, ואחר כך, של חבל אחד, אחר כך העבירו אותי למרכז העיר חבל חמש. ושם, שם הייתי יותר זמן, אולי חודשיים, אני לא זוכר את היה בדיוק, ו... וזה לא היה משהו באמת משמעותי, מה שעשיתי שם. אז חבר שהיה איתי ואני, עברנו לחיש ירושלים, לחטיבת עציוני, וכביכול, אני לא סיימתי את קורס המקים, כפי שסיפרתי לך, אבל לפחות הייתי, אז הייתי ממקף שם בגדוד, גדוד מחמש, והיינו בתלפיות, נסענו בשריונית למושב, ליישוב שנקרא מקור חיים, שקראו לו מקור המוות, כי הוא באמת היה עלוב מאוד, אבל... אבל הגענו בשלום וחזרנו בשלום, אפילו שנעצרנו על ידי הבריטים. הם לא רצו לעשות עניינים ונתנו לנו. ואז היה קשה אפילו להגיע לירושלים, כי בדרך היו הרבה שכונות ערביות. ואז הודיעו לנו שאנחנו עוברים לנווה יעקב ועטרות. אז הפלוגה... נקראה פלוגה בית, נדמה לי, אני לא זוכר, לא חשוב, של גדוד מחמש, עברה לצפונה, ונורא שמחנו מנווה יעקב, חשבנו שיכולים להגיע לירושלים, ומתלפיות לא. מה שקרה זה כשהגענו לנווה יעקב, כעבור כמה ימים הותקף...
בשוריין ישראל יש נסע מהעיר לנווה יעקב, וכל נוסעיו נהרגו. ואז נווה יעקב והעטרות היו מצותקים עד, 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 עד מאי. ואתם הייתם שם כל התקופה. אני לא הייתי כל התקופה. בינתיים הוקם החמד, חיל המדע. רגע, אני רוצה לדבר על זה, אבל לפני זה, בנווה יעקב, אני ראיינתי לפני שנה את שופט בית משפט העליון. צבי טל. צבי טל. כן. ואשתו. היא הבת של הראיס שם, של המוכתר. היא הייתה. הוא בא גם כן כלוחם, והם הפכו להיות זוג. אבל הוא מספר את כל הסיפור של הנפילה שם, בעצם בנפילה... לא הייתי. לא היית. לא. אבל תכף תשמע. אז פה מתחיל הסיפור של החמד. במקביל, תכף תשמע. כן. אספו את כל הסטודנטים לפיזיקה וכימיה מירושלים, וכל הסטודנטים מהטכניון, ריכזו אותם בתל אביב, ברחובות, היינו בהתחלה ברחובות, והקימו חיל מדע. כן, אני רק אגיד לך שזה מופיע, אני צילמתי לפני שנים את היציאה של הספר של אוריאל בחרך. כן. כן. צריך לקחת את זה עם גרגיר מלח, כמו שאומרים. הוא כתב את זה, כן, מזווית אישית. אישית והתלהבות בלתי רגילה. אני חשבתי שזה לא לעניין. למה? למה? חשבתי שתהיה מלחמה קשה, עד שהחבר'ה האלה ייצרו חומרי לחימה ונשק. אז מי הדמות שמרכזת? זה לא אהרון קציר? אהרון קציר היה ככה גודפאדר, הישות הזה. המפקד של חמד היה שלמה גור. אני לא יודע אם אתה יודע מי זה. לא. לא, אז זה באמת לא טוב. הוא כבר מת מזמן. כן. שלמה גור, הוא היה חבר קיבוץ תל עמל, ניר דוד. כן. של אחר כך. והוא היה לו רעיון של חומה ומגדל. איך מקימים יישוב ביום אחד, שאסור להרוס אותו, אתה יודע למה. כן, כן, כן. אם יש גג... כן. אז כך, זה הרעיון, וזה הרעיון גדול, כך הוקמו כל היישובים החדשים. כן. ונדמה לי שבנגבה בנו דגם של זה, שחזרו את זה. כן, גם בניר דוד יש, כן. כן? כן. לא, זה לא ראיתי. בכל אופן, שלמה גור זה שהיה ארכיטקט לפי הסקלתו, אני יודע, הוא מהנדס, הוא היה המפקד החמד. כן. הוא היה טיפוס. ואתם הפיזיקאים... רגע, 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 אל תרוץ, בבקשה, טוב? בבקשה. קודם כל אני רוצה לספר, אז אני לא למרות פניות חוזרות ונשמות אליי, כי אני הייתי יותר מתקדם מרוב הסטודנטים שהיו שנה אחריי, עמוס דשליט וגדעון יקותיאלי ועוד, אז רצו שאני אצטרף. והמורה של, הממחה שלנו, פרופסור רקח, גם דיבר איתי וכתב לי פתק. אני זוכר את הפתק, יגאל הוא כתב בעין, הוא בא מאיטליה, העברית שלו לא הייתה. ואהרון קציר, שישב בירושלים, הזמין את חנה שהיא תשדל אותי, ואני לא רציתי. והייתי שם. אז שם באמת נלחמתי. אני שם... אני לא יודע אם על טוביה גולדמן שמעת, הוא היה איתי בנווה יעקב. מה, הוא עורך דין. לא, אוקיי. אבא שלו היה רב צבאי אמריקאי. כן, כן, זה טוביה עצמו, אני פגשתי בירושלים, נראה.
אבא שלו היה הרב הרשמי מטעם בעצם המוסדות. קודם כל הוא היה רב צבאי אמריקאי. כן, כן. והוא סיפק מה היה שמם? שני אלה שהתאבדו ברימון. הוא לא סיפק, הוא היה אחרון שהיה איתם, כן. לא, הוא הביא להם את ה... לא, לא, זה לא הוא הביא להם. הוא היה המוודא שלהם, ומישהו ממנו שלא יגיע. הוא עשה, הוא חגג איתם את ליל הסדר האחרון. כן. שלהם. אבל את הרימון עצמו הביאו, זה איש... לא, ברור שמישהו ייצר את זה, אבל חשבתי שהוא הביא את זה גם. כן. לא, לא, לא. לא, לא חשוב. כן. אבל זהו זה. כן. וטוביה, הבן שלו. אז אתה ראית גם את טוביה? כן, ראינו אותו בירושלים לפני שנים. שנים. לא במסגרת הזאת. כן, במסגרת הזאת. כן. כן, כן. נו, אז הוא סיפר לך על נווה יעקב. אני לא זוכר הכל, הוא מספר מהזווית שלך, כן. טוב, אז ככה, יריות פה ושם היו כמה, ולא רציני. אבל יום אחד, אנחנו נתבקשנו על ידי... חנה, פימה? חנה זה ודאי שמי, אני מציע שתלכי אליו. אני רץ. אתה רוצה מזלג או כף? לא, זה בסדר. טוב, התחלתי לספר שהיו... מודיעים לנו מירושלים, כן. שכפעולת תגמול, אנחנו צריכים לראות על תחבורה ערבית בקו ירושלים רמאללה. כן. אז היינו עושים את זה מזמן לזמן. יום אחד... ירינו על מכונית, על מסעית, והיא נעצרה. אני לא יודע אם הנהג נפצע או לא, אבל לקחו אותו. ואנחנו העלינו אותה באש. והרעיון היה, אבל פחדתי שזה ינתק את כל קווי הטלפון, הם כולם נשרפו. אבל לא ידעתי שמשתמשים בהלכות כבר ו... וזה לא מפריע לממשלת פלסטינה. בכל אופן, על זה לא בא תגמול. אבל יום אחד, אבל בשביל לצורך זה, בנינו עמדה יותר קרובה לכביש, שנוכל לראות על מי יורים ואיך. יום אחד אנחנו רואים משוריין שלנו, היה להם צורה מאוד מיוחדת, נוסע לאיתו, עם דגל ערבי בראשו, ואז הבנו שזה מהמשוריינים שבשיירה של נבי דניאל נפלו לידי הערבים, והם בשביל להרגיז אותנו נוסעים לאט. הוא נסע, ואחר כך הוא התחיל לחזור. ראינו את זה, החלטנו, אני החלטתי, הייתי המפקד הבכיר באותה עמדה, אמרתי שאנחנו יורים בו. יחדור, לא יחדור, אבל יורים עליו. לא נותנים לו לעבור בשקט. אז המקלען ירה בו. איזה פלא הוא הסתובב, זה והתהפך. אז כמובן ששמחנו שמחה גדולה, ואז הופיעו חיילים בריטים. הוא התהפך ויצאו ממנו חייל אנגלי וערבים. והחייל בריטי בא לגדר וצועק עלינו, יריתם בחייל בריטי ואני איומים, אני לא יודע מה איומים. צעקתי לו בחזרה, ירינו בעריק בריטי. טוב, הוא הבין את העניין. כנראה, ואמרתי, נתתי הוראה לכל האנשים בעמדה, שיעלו למעלה, כי זה שם עמדה חשופים לאש מהכביש.
לא ידעתי מה יקרה. ועליתי גם אני, וכשנכנסתי לבניין, התחילו לראות עלינו. מי? שריוניות של הלגיון, ה-Two Pounders, באו, והם ירו עלינו. והכדורים חדרו את את הקירות כמובן, אבל אנחנו היינו על הרצפה ולא לא נפגענו. ואז, אני מספר כי זה השיא הלחימה שלי, הכיתה שלי שהייתי הממקף שלה, עוד הלכה קודם לבדות ושם היה חיל רגלים והם נלחמו איתם. נגדם, ירו עליהם. אבל אני הייתי בבניין, ושם היה לנו מקלע MG34, מג לד, כפי שקראו לזה, למדלד, וזה היה, זה בא מצ'כיה, אבל זה היה מקלע גרמני. זה אפילו לא מקלע בינוני, אני חושב, אני לא יודע, בכל אופן. זה היה הנשק הכבד שלנו. נתנו, לא הייתי אמור להשתמש בו, אבל נתנו אותו לי, כי חשבו שאני מומחה לזה. למה אני מומחה? כי כשהביאו את זה ליישוב, אז פרקו אותו, והקנה ננעל על בית הבליעה, והם לא ידעו איך, המומחים לא ידעו איך להפריד. ואני זכרתי שפעם מישהו סיפר לי שבזמן העירייה יש נעילה של הכדור עם הקנה, כשאחרי זה הנעילה נפתחת. ויש תמיד מנגנונים לפתוח את הנעילה, וב-MG הזה פתיחת הנעילה נעשית על ידי נסיגת הקנה עם בית הבליעה, ושם יש משהו שפותח, מתיר את הקשר בין בית הבליעה וזה. אז אני הייתי, נחשבתי למומחה, אז נתנו את זה לי, ויריתי שם מאות כדורים, על כל על השריוניות שעמדו שם, וירו עלינו, על ערבים שראינו פה ושם, וזה. זה הייתה הלחימה העיקרית שעשיתי, והם ברחו. הערבים הזדרזו להודיע שהם כבשו את היישוב הראשון בארץ, את נווה יעקב. למחד בבוקר הופיעו שלוש מכוניות של עיתונאים וצלמים לצלם את היישוב. הם די התפלו לראות אותנו. ואז נעמדנו לצילום, מי שהיה לו סטן ביד, סטן, לי היה רימון, הרזקתי את הרימון כאילו ש... וזה סיפור יפה. למה הוא יפה? כי מהכיתה שלי נהרג אחד, חייל אחד נהרג. מה שמו? אבא בצלל. הוא היה אחד מהירושלמים. חייל אחר שנשאר בחיים היה סמך ממק. סמך ממקף היו לנו, אחד מהם אמר שהערבי צעק לו, אנחנו 70 מיליון, אתה לא תציל את האומה, אנחנו 70 מיליון. טוב, שם לא היו 70 מיליון, אפילו 70 לא היו, אבל היה הסיפור הזה. אבל בקשר צביטה לא הצליח להעביר את השם שלו. ידעו שנהרג אחד. וחנה אשתי הייתה פקידה בחשובה במפקדת הגדוד. שם הם קיבלו את ההודעה שנהרג אחד, אבל לא קיבלו מי, והם החליטו ביניהם שזה אני. למה? ככה. אז היא אומרת שהלכו מסביבה על קצות האצבעות. עכשיו, הצלמים האלה שצילמו אותנו וראיינו אותנו, חזרו לירושלים, אחד מהם היה קשור עם השי.
והוא העביר להם את כל הצילומים שהוא צילם. והם, את הפילמים, והם פיתחו את התמונות, וראו אותי עומד שם עם ה... ומכיוון שהם הכירו גם אותי וגם את חנה, הבינו שכדאי לשלוח לה, והיא קיבלה את התמונה הזאת עדיין לך. ושם אני עומד. זה מדהים. סיפור נחמד. מדהים. טוב, נשארו... אז אחרי זה עוד היו עוד קרבות, ואז כבר היה קצת יותר סדר בבלגן, והגיעה פקודה להעביר אותי לחמד. אתה מבין? איך מגיעים? איך בכלל מגיעים? מגיעים רק בשיירות של בריטים שמשלמים להם, כמו ששילמו הערבים, אז גם אנחנו, אבל אנחנו לא שילמנו כדי שיהרגו יהודים, אלא שילמנו שיעבירו שיירות עם מזון, עם ציוד. אז היו, למשל, לקראת הפסח, העבירו לנו מצות ויין, והיה לנו בשפע. בירושלים לא כל כך. חנה הייתה, גרה, הייתה בפסח, התארחה אצל החברים שלנו, שקודם הזכרתי אותם. והחברה, היא דאגה לקנות לי, עוד כשהייתי בחדר שגרתי בו, קופסת מצות. זה הודיעו באמצעי התקשורת, שבגלל שיש כל פעם עוצר, כדאי שיהיה בבית רזרבה. אז הם באו ולקחו את קופסת המצות האלה לפסח. אבל הרבה יהודים לא היו להם מצות לפסח. לנו היה. אז איך מוציאים אותי מגנבי יעקב? הייתה שיירה שבאה לפנות את הפרות מנווה יעקב. נווה יעקב היה מין יישוב חצי חקלאי. אנשים והילדים כבר לא היו שם כשאנחנו הגענו. אבל היו משקים והיו פרות. והפרות נתנו חלב וגבינות עשו מזה וכך הלאה. אז באה פקודה מירושלים להעביר את הפרות לירושלים. אני לא יודע אם בשביל חלב או בשביל בשר, בכל אופן העבירו אותם. אז באותה שיירה של הפרות, אז גם אני הייתי, העבירו אותי לירושלים. העבירו אותי לירושלים, התייצבתי בפני מפקד, חמד ירושלים, טוביה ברלין, אני לא יודע אם, בר אילן, הוא הבן של הרב ברלין, שעל שמו נקראת האוניברסיטה. הוא היה מהנדס או משהו, כימאי, אני לא יודע. הוא היה מפקד החמד שם. החמד היה מורכב מסטודנטים שנשארו שם, וילדים מבית ספר שלא עשו שם פיתוח, אבל ייצרו חומר נפץ פרימיטיבי. בכל אופן ראיתי שאין לי מה לעשות שם. היה לי איזה ספר שראיתי ממנו על כלי נשק, אני לא זוכר מה זה היה, תכף אני אגיד. ואיך מגיעים ונפגשתי עם אהרון קציר, ואמר לי, בתל אביב עושים זה, ועושים זה, ועושים זה, ותראה, וזה. אבל איך מגיעים? ואז יום, היה יעקב ורמן, אני לא יודע אם שמעת עליו, היה סטודנט, היה ביולוג בירושלים. יעקב ורמן היה איש מאוד טוב. הוא היה אמור להגיע למה שנקרא אז חמד בית. אני לא יודע אם אתה יודע, אם אתה לא יודע, יותר טוב שלא תדע. וגם אני לא ידעתי מה זה. בכל אופן, הלכנו ברחוב, הוא ואני, ופגש אותנו משה שילה. זה הביולוג שהיה בשי בירושלים. ואמר לנו, נפתח נתיב לתל אביב בדרך בורמה, קראו לה אחר כך, ואני יוצא הערב.
טוב, שמחה גדולה למחרת, מאבו גוש יוצאות השיירות, שם היה המטה של חטיבת הראל. אז טוב, אז יעקב ארמון ואני לקחנו את הדברים שלנו, ולמחרת נסענו בטרמפים לאבו גוש, זה היה במשטרה, לכנסייה שם, על יד הכנסייה, היינו שם, הגענו והתייצבנו בפני יוסף לטבנקין שהיה אז מפקד הראל. אני לא יודע אם אתה שמעת את השם טבנקין, בטח, אבל יוסף ל... בכל אופן, הוא הכיר אותי מכפר יחזקאל, מהעמק. אמרתי לו מה הסיפור שלי, ואז התבקשתי לצאת, ויעקב ארמון אמר לו את הסיפור שלו. אז הוא אמר, בסדר, תיסעו, אבל... הג'יפים כבר יצאו באותו ערב. אז נשארנו ללון שם, במקרה או לא במקרה. אחותו של יעקב ארמון הייתה אלחוטאית, והיה לה מקום במשטרה, ושם לנו. למחת היינו שם כל היום, וראינו שני תותחים נפוליונצ'יקים של 65 מילימטר, ויחידה דוברת יידיש מתפעלת אותם, יורים, אני לא יודע לאן, אני לא יודע אם הם ידעו, אבל ירו, והוא היה אומר לדן, אז היו מתינים, והיו יורים. בכל אופן, בערב עלינו על אחד הג'יפים, ויצאנו עד אבו גוש. אני רוצה להגיד לך, שעוד קודם ניסיתי לרדת לתל אביב, אמרו לי שיש שיירה שיורדת. נכנסתי לאוטובוס, משוריין כמובן, וירדנו עד שער הגיא. שם אמרו לנו לחזור, הייתה אי הבנה, לא פתחו את הנתיב ואי אפשר לעבור. אבל הג'יפים נסעו, ונדמה לי שעוד איזה ג'יפ התקלקל בדרך והיינו צריכים לעבור, אבל לא משנה. נסענו בג'יפים, הגענו לגבעה מסולעת בצורה בלתי רגילה. רק ג'יפים יכלו לעבור שם, והם יכלו לעבור קודם כל בלי אור, כי לא רצו להתגלות. זה היה שטח שבמקרה מצאו איזה פרוסדור שחופשי מהערבים. ומישהו שוכב על הכנף ונותן הוראות לנהג ימינה שמאלה, זה היו סלעי ענק. אחר כך פרקו אותם וכבר, כשעלינו למעלה, מצאנו, פגשנו שיירה של מסעיות שהביאו ציוד ואוכל לירושלים. וכל הלילה עבדנו בסחיבת שקים מהמסעיות להתין את הג'יפים. אז זהו, בבוקר, בשש בבוקר, לקחתי טרמפ לרחובות, או על יד רחובות, ובשש בבוקר כבר דפקתי על דלת הדירה של אחותי. אחותי הייתה נשואה לפרופסור ברוך פדה, אני יודע אם אתה, כי הזכרתי אותו, ואמרתי לך שהוא היה ממקימי תל השומר וחיל הרפואה, כמובן, ואחר כך היה גם מנכ״ל משרד הבריאות בעל פרס ישראל. בכל אופן, ברפואה, בכל אופן, התחייה אחותי ראתה אותי, היא נדהמה. אני לא אבין אותי מה היא כל כך מתרגשת, חודשיים הם לא שמעו ממני. זהו. אז הלכתי לבסיס חמד שהיה פה במתחם של מכון זיו, אז עוד לא היה, רק הניחו את אבן הפינה למכון ויצמן, גם התחילו לבנות, אבל הפסיקו בגלל המלחמה. ומשם נסעתי עכשיו לתל אביב, התייצבתי שם בפני המפקדים, שלחו אותי חזרה לרחובות, וכאן הייתי בחמד. בוא נדבר על העבודה של החמד. כן. ספר על העבודה שלכם, מה עשיתם? מה שאפשר לספר.
הכימאים עשו דברים אחרים. יכול להיות שהם היו יותר יעילים, כי לייצר חומר אתה לא צריך ציוד משוכלל. אז עליהם אני לא אדבר. אני יודע שהם עשו חומרי נפץ, פליירס, איך זה נקרא? לתאורה. כן, פצצות תאורה, דברים כאלה. אבל על זה אני לא יודע. מה שאני יודע על קבוצת הפיזיקה. ספר עליה. הפיזיקה, היו כמה פרויקטים. אחד זה גלאים אינפרה אדומים. וזה היה דבר שהצליח, זה היה קל. היה פה מומחה לדברים האלה, וחיל הים, יוחאי ועוד שניים, רכבו על מה שקראו חזירים, אני חושב, טורפדואים אישיים שקיבלו מאיטליה. והגיעו לנמל אשדוד או משהו כזה, אני לא זוכר, אז אני לא יודע, בדרום, ששם היו ספינות מצריות, והם פוצצו את עניית הדגל שלהם, הקינג פרוק, יש מה אני חושב, וגרמו עוד נזק, אני חושב. היה צריך להוציא אותם משם, איך תמצא אותם במאומה, פצצות, שברים, נניח שהם שחו משם, אז כמה הם יכולים לשחות? היו להם כובעים עם סיגנלים אינפרה אדומים, שלא רואים אותם, אבל במכשור הזה ראו אותם, משו אותם, הביאו אותם לחוף מבטחים לתל אביב, והסיפור שבאותו ערב כבר בן גוריון קיבל אותם מרעיון, את שלושת הבחורים האלה שעשו את הפיצוץ. אז זה דבר סולידי. האינפרה אדום, וזה היה השימוש המבצעי הראשון שלו. הראשון, אני חושב, היחיד, אבל לא חשוב. זה... פנטסטי. זה בסדר, אין מה לדבר. אבל השאר היה יותר יומרני. זה סיפור בשעשע, אז אני אספר אותו. דבר אחד שהם ניסו לפתח זה תולר, תותח ללא רטע, שקראו לו לורטה על משקל לורטה יאנג, השחקנית הקולנוע של אז. אז יש נוסחה וזה, ועבדו על זה וחרטו את זה וזה, והיה דגם פרימיטיבי. אנחנו אז היינו סטודנטים, אולי אלה בטכניון ידעו יותר. לפתח מערכת נשק זה עסק של שנים. זה לא... אז התולר הזה יכול היה לזרוק, לראות גוש ברזל ל-500 מטר. זה לא היה נשק, ולייצר אותו בכמויות. זה סיפור, אבל על דואל זה הצליחו בזה. דבר שני שעבדו זה... על מטען חלול, מה שנקרא. אתה יודע מה זה? כן. טוב. לספר איך הגעתם לזה, איך זה קרה. בעצם זה לא היה קיים עוד אותו זמן בעולם, או שזה היה קיים ב... היה, תכף תשמע, אז תדע. אני אספר את זה, זה חלק מהסיפור. זאת אומרת, זה חוברת מגרמניה או משהו כזה? לא, זה סיפור יפה, ואני אספר אותו. רק כך נזכר שאחרי מלחמת העולם הוא פגש פיזיקאי איטלקי בשם קלדירולה, לא מישהו ידוע וזה. והוא סיפר לו שהוא עבד בזמן המלחמה על מטענים חלולים. ומה היה הרעיון? גוש חומר נפץ שבו עושים בו תוכו חלל, לא עד הסוף, מערה כזאת. וכשמפוצצים אותו מאחור, וכשגלי ההלם מכל הנקודות מגיעים למרכז, אז שם נוצר לחץ עצום, והוא פורץ שריון. ויש נוסחה, וחס ושלום שלא יבזבזו חומר נפץ, אז את הצד האחורי
גם כן אפשר לעשות סרטוט שכל ה... כל, שכל חומר הנפץ יהיה מנוצל ולא יהיה זנב, לא לעניין. והם עשו ניסויים בזה, ואני עוד לפני שעוד שהייתי בירושלים, פגשתי את עמוס דשליט שהיה בחמד. אתה מכיר את השם? אני מכיר טוב, כן, זה המשפחה מראשון. לא מראשון, לא? מתל אביב. אוקיי. מתל אביב. כן. טוב, תכף נדבר גם על ההמשך. אז הוא הראה לי פיצוץ כזה, ואיך שזה עשה באמת... זה היה, הם לקחו, חתכו את זה לשניים, אז אתה יכול לראות את האפקט. אני מוכרח להגיד שהתרשמתי מזה, אבל זה לא די שכנע אותי לעבור לחמד. היו עוד שני סטודנטים מאוד מוצלחים שהיו בפלמ"ח ועסקו בליווי שיירות לירושלים והעבירו אותם כבר לחמד. ישראל גרינפלד ויורם טרבס. גרינפלד היה מתל אביב, יורם טרבס היה רחובתי, ושני אחיו, נדמה לי, נהרגו גם הם. יש רחוב האחים טרבס ברחובות. אני לא יודע אם שמעת, לא חשוב. בנסיעה האחרונה של ישראל גרינפלד הוא נהרג. בנסיעה האחרונה של יורם טרבס, זו הייתה שיירה שעברה דרך חולדה ונתפסה, נתקבה בדרך, והוא היה על חותן, והשידור האחרון שלו היה, כשהערבים התקרבו למשוריין, אני מפוצץ את המשוריין, שלום יורם. זה הוא זה שעשה. מה? כן, כן, את הסיפור אני מכיר, אבל אוקיי. אז שניהם נהרגו, לא הגיעו לחמד. להם הייתה מלחמה עד הסוף. בכל אופן, אז אני אומר, לא חזרתי לשם, אבל הגעתי, ושמחה גדולה. האורים ותומים של חמד היה מרצה בטכניון בשם ז'נקה רטנר. אני חושב שהוא עבד בעיקר בחמד ואחר כך ברפאל, אבל אולי היה קשור לטכניון. הוא היה באנגליה בזמן מלחמת העולם השנייה, והוא ידע איך שהוא ידע על מטען חלול, והפגזים של הפיאט. פיאט היה משהו ל-100 מטר, אני לא יודע, חודר שריון. הוא היה יורה פגז עם מטען חלול. והוא זכר פחות או יותר איך זה נראה וסרטט את זה, וזה לא חדר טוב. אבל עשו את זה לפי התיאוריה האיטלקית, וזה הצליח. אז כולם נשבעו בתיאוריה האיטלקית. עכשיו, אותי שמו בקבוצה הזאת של המטען החלול, עשינו גם כל מיני ניסויים, ומשהו לא היה ברור לנו בעניין הזה. למשל, בחור שזה היה עושה, הייתה תמיד, היה איזה גוש, וגוש נפרד שהוא תקוע שם, אבל... והוא היה עשוי מהמתכת שממנה היה עשוי המטען החלול. המטען החלול היה מולבש על קונוס או אליפסואיד כזה, ממתכת, וזה היה, הם ידעו שצריך את זה. אחר כך הבנו למה. כן, אז מאין הגוש הזה? אם זה גלי הלם, אז אין שם. אז העדים האלה של המתכת, לשים גוש, זה לא היה סביר, לא הבנו את העניין.
והיה עוד דבר שהדהים אותנו. ז'נקה רטנר זה סרטט גם את הראש האירודינמי של הפיאט, של פגזי הפיאט. פיאט זה P-I-A-T, זה כזה שם של מטול רימונים חודרי שריון במלחמת העולם השנייה. הוא סרטט את זה מהזיכרון. אז בטעות יצקו חומר נפץ על זה ולא על משהו שלפי התיאוריה האיטלקית. וזה חדר בדיוק אותו הדבר, אפילו יותר טוב. אז הבנו שהתיאוריה האיטלקית היא לא שווה כלום, אבל מה כן, לא ידענו. ועשינו כל מיני ניסויים, למשל בניסוי אחד, שחבר שלי, אורי הברשיים, הציע לשים קרשים, גושי עץ, קרשים, לא קרשים, לבנים של עץ, ולראות לתוכם. אז ירינו, ואז ראינו שני מסלולים שיוצאים. אחד קצר, ובקצה הוא היה אותו גוש שראינו גם בפיצוצים האחרים. השני היה יותר ארוך, ובקצה הוא כמעט שלא הייתה מתכת. אבל בדיוק לפני שהסקנו מזה את המסקנות, הגיע חוברת של Physics Today, וכתבו אותה שלושה פיזיקאים, אחד מהם אחר כך הכרנו היטב, רוסטוקר, ושהם עבדו על זה, ומה שקרה זה ככה, קודם כל התברר שהדבר הכי טוב זה קונוס, ולא דווקא משהו כזה, והקונוס קורס בגלל הפיצוץ, הוא מתיז מתוכו סילון של מתכת, לא, עם מעט מתכת, אבל במהירות גבוהה, הוא נתקע בשריון, והלחץ כל כך גדול שהוא פותח חור די גדול, וגם מכניס בפנים לחץ שהורג את האנשים לפי הסיפורים, אני לא יודע. אז זה הסיפור. כשהבנו את העניין הזה, אני הלכתי ופוצצתי מטען בלי ליינר, בלי המתכת, וזה באמת עשה חור גדול, שקע גדול, אבל לא חדר, בכלל, שם כנראה התיאוריה האיטלקית היא נכונה, אבל מה שכן היה לתועלת הפגז, זה היה שמאחור אף חתיכת מתכת, זה תהליך שנקרא סקאבינג, וכשסיפרנו לרקח על כל העניין, הוא אחר כך פגש את האיטלקי, הוא אומר, כן, כן, זה היה הרעיון. אז זה לא היה חודר, אבל זה היה מעיף בפנים חתיכת מתכת באנרגיה גבוהה. אז זה הסיפור של המטען החלול. אז כמובן שתכננו כבר רק, השתמשנו רק בקונוסים, והבנו את התהליך, וגם כשהייתי פה ושם הדרכתי בכל דברים האלה בקורסים של חבלנים, אז למשל, אם יש לך גשר, בדרך כלל הם היו מפוצצים את המטען החלול, קודם כל צריך מרחק, אסור לשים את זה, כי הסילון הזה צריך להיווצר, והוא צריך מרחק. שנית, אם אתה עושה בקיר כזה, הוא עושה חור ותו לא. אבל אם אתה עושה את זה כאן, זה מפרק את התמיכה של הגשר בקלי קלות, עד כמה שהוא נכנס. ואז אז כבר, זה היה כבר אפילו אחרי המלחמה, פיתחו, בדקו את איזה זוויות הכי טוב לעשות וזה, בלי תיאוריה, אבל בניסוי.
זה היה גם ברור, זה היה ידוע מקודם, שנחושת יותר טובה מברזל, זה ברור, זה מתכת יותר רכה. אז זה הסיפור של המטען החלול, הסיפור של התולר, הלורט הפעם היה איזה מפגן על שפת הים, ואנחנו ירינו. אז זה התרומה לביטחון ישראל שהתולר הזה תרם. כמובן... על התולר שמענו ברעיון מכיוון אחר, מי שסיפר על הניסיונות של זה, זה מהכיוון של התותחנים, זה עמוס... חורב. חורב, כן. ברור שזה... מאחור, החור צריך להיות לו פרופיל מאוד מסוים כדי שהוא יאזן את הפגז אף קדימה. אבל מזה לייצור, מה עוד? אז... איזה עוד דברים היו במלחמת העצמאות שמחלקת הפיזיקה הספיקה? אני יכול להגיד לך מה שהסטודנטים מחיפה ייצרו. כן. ז'נקה לא שמע כל כך על רתיעה. של התותחים יש מנגנון רתיעה, והוא עשה מטול, תותח שני אינש ואחד שלושה אינש, בלי רתיעה, אבל אפשר היה לשים אותם על ג'יפ, אני זוכר שסטף ורטהיימר שהיה בפלמ"ח, קיבל אחד כזה, זה לא היה הצלחה גדולה. ובנו, מרגמה של 6 אינץ', 15 סנטימטר. זה באמת, אפשר היה לקנות מרגמות 3 אינץ', 4 אינץ', אבל 6 אינץ' זה היה באמת מיוחד. והשתמשו בה, ירו פגזים על משטרת עיראק סוידן, שם על יד... על יד כיס פלוג'ה, משטרת מצודת יואב, זה קראו לזה אחר כך. אז טוב, זה באמת ירה ופגע, אבל... כן, עכשיו השתמשו, אבל גם היה, גם של חמד, זה היה גז המדמיע. גז מדמיע, נכון, שכחתי על זה. חימאים... כן, אני לא יודע אם השתמשו בזה. מספרים ש... אולי, אני לא יודע. אני לא רוצה להשמיץ יותר מדי. לא, זה היה. מספרים שאחד הקצינים שהיה אז שם, זה היה בעצם סעדת. ובקיס פלוג'ה, נאסר היה שם. נאסר, סליחה. נאסר היה שם, ולימים, נדמה, אני לא זוכר איך זה הגיע, העניין הזה של למה החיילים המצרים בחו. מאיפה באו הדמעות? אני לא יודע, אולי. אבל זה היה השימוש ב... חפ. לא רואה תור, את... ‫הטיל הבנזן או משהו, ‫זה משהו שהכימאים עשו. ‫כן. ‫-כן. ‫אוקיי, מה עוד אנחנו... ‫עוד דבר... ‫-מלחמת העצמאות. ‫אוריאל בכך עושה עניין גדול ‫מהמרגמה הזאת. ‫אני רוצה לספר לך על... ‫לא מחקר, על פיתוח, צבאי במלחמת העצמאות שהיה מאוד לעניין ומאוד חשוב, אתה ודאי יודע עליו, על הדוידקה. ובכן, דוד ליבוביץ', מורה במקווה ישראל, היה לו רעיון גדול. התותחים שהיו לנו ואפשר היה להשיג, הם היו בעלי קוטר קטן, לא היו שווים הרבה. אבל היה לו רעיון לקדוח, ולהפוך אותם למין מרגמה שהזנב שלה נכנס לתוך הקנה, וחומר הנפץ בקוטר הרבה יותר גדול. כמובן שדבר כזה הוא אנטי-אווירודינמי, אבל לא חשוב היה, הוא היה כמה עשרות מטרים, ואלה היו הטווחים במלחמה. הרעש שלו היה חזק. זה גם היה בתוכו 20 קילו חומר נפץ, שזה המון. אז זה פוגע בבניין, זה לא מוצמד לקיר, הוא לא גורם אותו נזק. אבל הוא גורם.
היו שמים למטה אבק שריפה שיעיף את זה, כן. וזהו. אורי אבן טוב, שאולי שמעת עליו, היה בחור ש... אני לא זוכר, כן, גם עליו היה איזה משהו בעיתון, שלא טיפלו בו טוב, וגם עוזי גל, מי שהמציא את העוזי, עבר לארצות הברית, וגם לא היה בטן מלאה, אני לא יודע, אבל לא חשוב. כן. אבל הדוידקה, זה דבר שהיה ניתן לייצר, שזה מאוד חריג, והיה לזה אפקט עצום. הסיפור הוא, שוב, בלי אחריות, שבמלחמה על צפת ירו שלושה פגזים, אחרון כבר לא התפוצץ, נדמה לי, אני לא יודע, ושישה כלי, שאחר כך היה הרודן של סוריה, והיה אז המפקד, אמר שהיהודים קיבלו פצצות אטומיות מארצות הברית, ויאללה נברח, כולם ברחו. זה דוגמה, אבל זה, אני חושב, ביום הראשון שנבחרתי לוועדת פרס ביטחון ישראל, רציתי לדעת אם ליבוביץ' עוד בחיים, הוא נפטר. אבל ציינו אותו לשבח, וזה הוזכר בדוח שלנו. זה היה דבר גדול, שעזר בצורה משמעותית. שאלתי אז את אורי אבן טוב, שתפעל את הדוידקה בירושלים, כמה אבק שריפה אתה שם? הוא אומר, אני שם ככה, ופה זה אבק שריפה יותר חלש, אני שם קצת יותר. לא, זה כלי נשק, זה הרי בדיחה, אבל זה נשק. תרם הרבה. כן. טוב. אוקיי, אז אנחנו נגמר את מלחמת העצמאות. חכה, חכה, חכה. אוקיי, אתה תגיד. עוד יש סיפור שונה, אבל בתוך החמד. בבקשה. אנחנו היינו קבוצה של 5 סטודנטים מירושלים, שהיינו פחות או יותר קבוצה. זה אורי הברשיים ואני, שהיינו באותו מחזור. אורי לא הצליח לגמור ב4 שנים, אבל ויתרו להם על החוג השלישי, על הכימיה, אז הוא סיים. אני משנה יותר מוקדמת, עמוס דשליט וגדעון יקותיאלי, אני לא יודע, הוא כתב ימי חמד, הוא כתב ספר, ספרון. אם אתה בכלל מעוניין בדברים האלה, בספרות על הדברים, אז יש. ספר להיסטוריה, לא לי. טוב. ספר להיסטוריה, כן, כי טוב. אתה שואל אותי כל הזמן אם אני מכיר את ההוא ומכיר את ההוא, זה לא משנה, כי במאה שנים, טוב. אף אחד לא יכיר אף אחד. כן. כל שם שאתה מזכיר זה למען ההיסטוריה. כן. זה חשוב. אז זה משנה עוד יותר קדומה, גבירול גולדרינג, שקראו לו גבי גולדרינג. אז אנחנו היינו קבוצה פחות או יותר מקובשת, ודיברנו בינינו הרבה, גם בין היתר, על המצב העלוב של הפיזיקה המודרנית בארץ. מה זה הפיזיקה המודרנית? קודם כל, פיזיקה גרעינית, זה ברור שזה היה מודרני. אף אחד לא שמע על זה לפני, בארץ. תכף אני אגיד לך גם על זה משהו. בכל אופן, חשבנו שזה רעיון טוב לשלוח אותנו להשתלמות בנושאים... והדבר השני זה חלקיקים אלמנטריים, שאז זה נקרא קרינה קוסמית. קרינה קוסמית זה קרינה של חלקיקים שבאים ממעמקי הקוסמוס במהירות גדולה, הם מתנגשים באטומים של האטמוספירה, ואז נוצרים חלקיקים חדשים ואותם חוקרים. כך גילו את החלקיקים החדשים שלא מעריכי חיים, ואיך אתה רואה מה שנעשה בגובה גדול, אתה מעיף בלון, לא אתה, אבל מי שמעיף, ועם לוחות צילום. והפיצוצים האלה, כמה מהם מתרחשים בתוך הלוח. מורידים למטה, מפתחים את הפילם, ואז במיקרוסקופים
סורקים אותם, ו... ורואים ומודדים ועושים, וככה התפתחה הפיזיקה. זו הייתה קפיצה עצומה. אז שני הדברים האלה. טוב, אז אני כבר הייתי מסודר בציריך, אבל לא נסעתי. אבל לא חשוב, האחרים פנינו למוסדות השונים. קודם כל, פנינו לכל המוסדות בעולם, לפיזיקאים ידועי שם, שאם הם מוכנים לקבל סטודנטים מהארץ. אבל הלכנו לדבר עם אהרון קציר ועם ברגמן. הם היו, ברגמן היה פה מפקד הבסיס, או אחראי על הבסיס, לא מפקד, הוא היה... אז זה דווקא הרעיון מצא חן ביניהם, והם אמרו, חכו, אולי מדינת ישראל תשלח אתכם להשתלמות הזאת. אני לא יודע אם שמעת על זה. אז יש לך סיפור. בסדר, טוב, אז אנחנו פנינו, ביקשנו מרקח שיכתוב המלצות עלינו לכל המקומות האלה, וקיבלו אותנו, אבל לא נסענו עוד. כל פעם היינו מבררים מה המצב, שמענו ניסים ונפלאות. אהרון קציר היה מדען דגול, אבל עם פנטזיות בלתי רגילות. כל פעם היה מספר לנו סיפורים שדיכאו אותנו לגמרי. למשל, רק הכיסה להשתלמות לכמה... להעביר אותו לשפלה, הוא יישא להשתלמות. ואז אמרנו, מה איתנו? כן, הוא אמר, אתם גם כן תיכנסו לצירקוס של נסיעות. צירקוס זה סייקל. הלכנו משם, גדעון יקוטי, אבלים וחפי נפש, לצירקוס של נסיעות. אנחנו דיברנו על השתלמות, שנתיים, משהו כזה, צירקוס. גדעון יקוטי, אלי, לא, הוא לא אמר צירקוס, סליחה, אני בלבלתי, ציקלוס, שזה סייקל. כשהלכנו לגדעון ניקוטיאלי, הציקלוס התגלגל בצירקוס, ככה שזה קרקס, וככה באמת הרגשנו. זה היה שטות, שלא הייתה לנו סבלנות, המדינה הייתה חלשה. יש סיפור יפה שכשאהרון ברט, שהיה יושב ראש בנק לאומי, שהדפיסו את השטרות הכסף, שהם היו של בנק לאומי, הרי זרקו אותנו מגוש השטרלינג. אז הוא שם כיפה על הראש, הוא גם היה יהודי דתי, לפני שהוא נתן דוגמת חתימה. והוא אמר, זה הכיסוי היחיד שיש למטבע הזה. נכון שזה יפה. יפה מאוד. מה שמשפחתו... ברט. הוא חתום על השטרות כן, הישנים. יש שני אנשים שחתמו, זה כן. אופמן ו... ברט זה עוד השטרות כן. של אנגלו-פלסטינה. כן, בנק. כן, זה הציל את ה... את המשק, הרעיון הזה. והדולרים שברמי ארצות הברית. בוודאי, 120 מיליון, זה הכל גולדה. בן גוריון שלח אותה כן, לאסוף כן. את הכסף, כן. אבל היה לה את הכישורים שלה, כן. כן. אז, מה, אז הרגע הזה שהוא חתם, הוא שם כיפה. ואמר שזה הכיסוי היחיד שיש לכסף מאוד הזה. מאוד אהבת הסיפור הזה, סליחה. אז זה מעניין, כי לא מזמן הייתי ב... עכשיו סגרו את המוזיאון, הרצל לילינבלום, ויש שם תערוכה שמספרת גם את הסיפור הזה של הדפסת הכסף בארצות הברית. נדמה לי שהמכונות היו סיניות, היו מיועדות לכסף בסין, במקור. זה אני לא יודע כמובן. היה קשה, זה לא דבר פשוט לשלוח. כן. אבל בסוף, הודיעו לנו שהעניין סודר. מי שלח אותנו? כמובן משרד הביטחון. זה היה... אתה מדבר על איזה שליחות? להשתלמות. אתה מדבר על ההשתלמות, פחות על איך. איך היה מה מאוד מרשים. את התוכן המדעי אני רוצה. אז אני נסעתי לצריך, פאולי, לעבודה בפיזיקה עיונית. עמוס דשליט
שהיה גם מעוניין בפיזיקה עיונית, היינו תלמידים של רקח, אבל הוא התנדב ללמוד פיזיקה ניסיונית, שאחר כך חזר לו בכל מיני תפקידים שהוא מילא, אבל הוא נסע גם לצריך, אבל המעבדה, ושם היינו שנינו שנתיים, והוא עשה דוקטורט בפיזיקה גרעינית ניסיונית, ואני בפיזיקה גרעינית תיאורטית. אז זה 1900, כמה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על 49. מתי מתחיל העניינים של הניסיונות הראשונים באמת להשיג בארץ אורניום ולהתעסק עם הצד הזה? קודם כל, נחתם חוזה עם הצרפתים, על, אני חושב על, כן, על הספקת מים כבדים או משהו כזה. יותר מאוחר, זה 50 ומשהו כבר. כן, זה הייתה פחות או יותר ההתחלה. אוקיי, אבל יש את העניין שבאמת של, של קודם כל מאוד מעניין, אני לא מזמן ראיתי, יש סדרה בטלוויזיה על מלחמת העולם, מלחמת העולם השנייה, שאנחנו צריכים להבין שמהפצצת האטום על יפן ועד 49, אנחנו היינו בעולם שהייתה בו רק מעצמה אחת שהיה לה גרעין. אני לא יודע מתי הרוסים פוצצו. הרוסים ב-49. כן. כל הסיפור עם בני הזוג רוזנברג, אבל צריך להבין, והאמריקאים השתמשו באיום הזה בתקופות האלה שבין 45 ל-49, ולכן הרצון של הרוסים בסופו של דבר להגיע, זה היה ברור שהם הגיעו, זו רק הייתה שאלה של הזמן. והאשמה על בני הזוג רוזנברג בסופו של דבר זה לתפוס שני אנשים ולהוציא אותם להורג בגלל זה, זה לא יפה ולא טוב, אבל הם עשו דבר נורא. כן, מבחינת האמת היא שזה היה קורה בלי בלעדיהם. בוודאי, כן. זה אפרופו מה שקורה עכשיו במערכת היחסים של יהדות ארצות הברית עם ארצות הברית. כן, כן. סיפור מאוד מעניין. אבל אז אתה אומר שבעצם, רגע, עכשיו אתה פיזיקאי. כן. אנחנו כבר 1900 מגיעים כמה מדינה, 1949, 1950. כן, כן. אתה עובד כאן במכון ויצמן, איפה אתה בעצם מתפרנס? אני הייתי בצבא. אתה בצבא בקבע? עוד אין קבע, עוד לא היה קבע. אבל כמה זמן הייתם? שחררו כבר ב-49-50. השתחרר כבר כל רוקח. כל פקיד וכל קרח, אבל הסטודנטים לא שחררו. זה היה שיר של מישהו. אנחנו, לא השתחרנו. אני נסעתי ישר מהצבא. במשלחת של הצבא או במשלחת של מדינת ישראל? אני נשלחתי מטעם מדינת ישראל דרך משרד הביטחון. זה היה, הכוונה היא להקים תחום גרעין באטום. לא רק תחום, כוונתנו, אנחנו לא הסתרנו את זה למחקר בסיסי בפיזיקה מודרנית שלא הייתה קיימת בארץ. המחשבות על שימוש וזה באו יותר מאוחר ובלי קשר ישר עם הנסיעה שלנו. אז מה קורה שאתה חוזר? חכה, אני עוד לא חוזר. רגע. או שאתה רוצה, אני אחזור. אני נסעתי לצריך, עמוס דה שליט, ואז, עוד לפני זה, עוד לפני שנסעתי לא מרחובות, אלא מגבעת רמב״ם. ויצמן הגיע ארצה. והוא אמר, מה, מפוצצים פה? עוד יחשבו שאנחנו עוסקים במחקר ביטחוני. אז מה? זה בושה? מכון זיו התפאר בזה שהוא עזר לצבא הבריטי. נניח שהצבא הבריטי היה מסתדר בלי העזרה. אבל ויצמן, באים לשגרירים וישמעו את הפיצוצים. זה לא נקודה לזכותו. גם היו לו בעיות עם ברגמן. ברגמן היה כימאי אורגני טוב, אפילו אולי
יותר טוב מאוד. והוא היה מנהל מכון ויז, זיו. אבל הוא היה מסור לויצמן כאילו שהוא עבד שלו. ובזמן המלחמה הוא העביר את מסירותו לבן גוריון. כל החמד, הם היו מקבלים תקציבים במשרד הביטחון והכל. ויצמן לא אהב את זה בלשון המעטה. כי היחסים עם בן גוריון לא היו טובים, זה ידוע. ואני רוצה לצטט מספר של ויצמן, מסע ומעש, שהוא לקח את ברגמן בשלבי התכנון של מכון זיו, לכימאי יהודי גרמני וילשטטר, שהוא כבר לא היה בגרמניה, אני יודע, בכל אופן, ברגמן סיפר לו. אז שואל אותו וילשטטר, כמה קומות יהיו לבניין? אז הוא אמר לו, שתי קומות ומרתף. אז הוא אומר, מהתיאור שלך חשבתי שבונים כאן מגרד שחקים. הוא היה פנטזיור, אבל לא חשוב. בכל אופן, את ברגמן פיתרו ברגע ש... או לא ברגע, כשנחנך מכון ויצמן, הוא עזב את המכון, ועבר למשרד הביטחון בתל אביב, והקימו שם את אגף מחקר ותיקון. תיקון זה לא בקוף, אלא בחף, והכוונה היא לתכנון, זה שם יותר יפה כנראה, אני לא יודע. והוא עמד בראשו. והכוונתו הייתה שכשאנחנו נחזור, נקים מרכז מחקר ממשלתי שהוא יעמוד בראשו. הוא אמר לנו את זה במילים ברורות. ופה אני רוצה לספר סיפור, לא לזכותו, אבל הזכרתי את אורי הברשיים, שהוא חבר. הוא נסע לשיקגו לעבוד בהדרכתו של פרמי. שמעת ודאי על פרמי. לא יושב לי עם רפרנס. אנריקו פרמי, הפיזיקאי האיטלקי, okay. שהיה נשוי ליהודייה ועזב את איטליה לפני פרוץ המלחמה, והוא הקים את הכור הגרעיני הראשון בשיקגו. יש סוג שלם של חלקיקים שנקראים פרמיונים, וזה על שמו. האלקטרון, הפרוטון, הנייטרון, ועוד ועוד ועוד. כולם הם פרמיונים על שמו. אז זה מאמר שהוא כתב. בכל אופן, אורי נסע לשם וחזר. גדעון יקותיאלי נסע לבריסטול. שם היה פאוול, שספק אם שמעת. גם הוא בעל פרס נובל, הוא גילה את החלק... אתה כל הזמן שואל אותי אם שמעתי על אנשים, זה לא רלוונטי. בסדר, אבל... לא, אני רוצה... זה מעניין אותי עד כמה השמות האלה נפוצים, ואתה לא סתם מישהו. טוב, אבל נלך הלאה. לא, אני חושב מבחינת הערך הארכיוני, תזכיר כל שם שאתה חושב... וכל, נגיד, הסיפור הזה... אז להגיד עליו משהו. כן, כמו שאמרת עכשיו, אבל תזרום עם זה. זה לא משנה אם אני אישית, כי אם אני אגיד לך כן, ואז אתה תדלג על הסיפור, המאזין לא יקבל את הסיפור. הבין אותי. אז פאוול זה שם, הוא גילה עם שותף איטלקי את החלקיקים, בפעם הראשונה חלקיקים שנוצרו, לא בפעם הראשונה, אבל באמת... עשה עבודה גדולה וקיבל פרס נובל. וגדעון עשה, יקותיאלי עבד שם שנתיים בפענוח תמונות שיצאו מלוחות צילום, וחזר הנה, ואז עלה לישראל פרופסור צבי ליפקין, אני לא יודע, שמעת עליו. צבי ליפקין עשה דוקטורט בפרינסטון, בפיזיקה גרעינית, והוא היה חבר השומר הצעיר. ואשתו מלכה
הוא נפטר לפני כמה שנים. אשתו גם הייתה בשומר הצעיר, אבל בגרעין אחר. היא הייתה בגרעין של ססה, והוא היה בגרעין של אנדור. בכל אופן, אחרי הדוקטורט, בשנת 50 הם נסעו ארצה, והוא חשב שהם יהיו בססה, והוא יעבוד אולי בחמד באקו. אני לא יודע מה הוא ידע או לא, אבל היו לו כוונות להתיישב בססה. אבל חיים לב פקריס, שאני מקווה שאתם יודעים מי הוא, השומעים, היה מתמטיקאי שימושי, ניהל את המחלקה במכון ויצמן, אבל גם עשה עבודה שימושית בחיפושי נפט. הם גילו את הנפט של שדה חלץ בזמנו זה. אמנם לא שדה גדול, אבל בכל זאת, אז זה היה משהו. אז חיים פקריס היה בפרינסטון קודם, והכיר שם את צבי ומלכה, אשתו, והוא הלך לפגוש אותם באונייה, אז נסו באוניות, כפי שאתם מבין, לא כל כך טסו, ולקח אותם למכון ויצמן, והם, צבי הצטרף לחמד, ועבד פה עם גדעון יקותיאלי ואורי הברשן. הם עבדו אז על פענוח תמונות כאלה מהקרינה הקוסמית. ממילא הם התמחו בזה, צבי לא, אבל הוא היה רב פנים, והוא באמת היה פיזיקאי מצוין. בכל אופן, הייתה שם, היה מחזה מאוד מדכא. היה כנס בינלאומי בספרד בקרינה קוסמית. זה היה בשנת 50, אני חושב. ואורי, הברשיים רוצה לנסוע לשם. הוא אפילו לא ביקש מברגמן את הוצאות הנסיעה או השהות. אבל הוא אמר שהוא רוצה לנסוע לכנס. ברגמן אמר, לא. למה לא? לא. כי אני הבוס ואני לא רוצה שתיסע. בקיצור, הוא החליט שהוא כן נוסע. כשהוא הגיע לנמל בחיפה, גדעון יקותיאלי התלווה עליו, גדעון יקותיאלי התלווה עליו, וסיפר לי אחר כך שאורי כל הזמן הביט אחורנית לראות אם אין משטרה שבאה בעקבותיו לעצור אותו. הוא חשב שברגמן מסוגל לזה. אז המשטרה לא עצרה אותו, אבל כשהוא חזר מהכנס, ברגמן פיטר אותו מיד. ולא רק זה, הוא גם כתב למוסדות המדע ש... מה שקרה ושלא יקבלו אותו לעבודה. אורי הברשיים, שהמדינה השקיעה בשנתיים, פיזיקאי טוב, ועשה מעשה אשר לא יעשה. בכל אופן, אורי כבר לא יכול למצוא משרה במקום טוב, נסע לברן בשוויץ, היה שם שנה ואחר כך עבר לארצות הברית, ושם עבר, עשה עבודות יפות מאוד, ואחר כך עבר להוראת המדעים, שם הייתה פעילות גדולה אחרי הספוטניק. האמריקאים נתפסו במפתיע והתחילו לדאוג לחינוך המתמטי-פיזיקלי, והפיזיקאים התגייסו לזה, והוא היה שם וביקר בארץ הרבה פעמים, וכשהוא הפסיק לעבוד, אז הוא עלה, חזר ארצה עם אשתו. גר עכשיו בירושלים. אבל זה באמת דוגמה. עכשיו, עוד בשוויץ, גם עמוס וגם אני הבנו שהפיזיקה הטובה נעשית בארצות הברית ולא באירופה. ככה זה היה באותו זמן. והגשנו בקשה לויזה אמריקאית, וגם פנינו לאיזה Institute for International Education שסידר fellowship בארצות הברית. אז כשחזרנו הנה, עמוס לא נשאר פה הרבה וחזר לארצות הברית. ואני חיכיתי לויזה לארצות הברית. חודשים רבים. למה? כי אני
פיזיקאי גרעיני יליד ברית המועצות. זה מרגל מובהק, וקיבלתי ויזה רק בסוף הקיץ, ואז נסעתי לארצות הברית. והשארתי פה את גדעון וסביב אורי, ואורי שמעת מה שקרה לו. אז זה הסיפור. בינתיים חלו כמה דברים. בן גוריון הלך לשדה בוקר ומינה את לבון לשר ביטחון. על פרשת לבון כולם יודעים. ולבון, אפילו שהוא ייסד תנועה ציונית, פציפיסטית אפשר לקרוא לה, גורדוניה, השם א' ד' גורדון, נעשה שר ביטחון תוקפני ונץ. כשהגיע לכנסת בקשה לדון בתלונה של תושבי כפר ערבי שהחיילים שברו לנו רהיטים, אז מה ענה הפיקח הזה? רהיטי מהגוני לא שברו שם. באמת, אני לא יודע, אני חושב שהיום היו זורקים אותו מיד. אבל בכל אופן, הוא לא רצה לשמוע על מוסד מדעי, כל המחקר המדעי לא היה לו בראש שלו, והוא ביטל את הרעיון הזה מיד, ואילו מכון ויצמן דווקא רצה אותנו. איך הם ידעו עלינו? גם השמועה, אבל גם ישראל דוסטרובסקי, שהיה מפקד חמד ג' זה חמד שעסק באיתור מחצבים בנגב. לא מצאו כלום. מצאו את האורניום שלא כדאי לנצל אותו, בפוספטים, את הפוספטים אולי הם כן מצאו, אני לא יודע. בכל אופן, הוא היה מפקד חמד ג' והיה קשור למערכת הביטחון ככזה. ומלבד זה הוא היה פרופסור מכון ויצמן. או לא פרופסור, לא חשוב מה שהיו אז הדרגות. ואז הוא סיפר, וכולם החליטו שהם רוצים. וייסגל, שהיה יד ימינו של ויצמן, המקים של מכון ויצמן, ללא כל ספק, היה במאי במקצועו. והוא ישב בניו יורק, עמוס לשליט היה שנה בפרינסטון ועבר ל-MIT, כי וייסקופף, הפיזיקאי הבכיר שם, היה מאוד מעוניין בו, ושם הוא כבר התחיל לעשות עבודה עיונית, מה שהוא רצה כל השנים. וייסגל הזמין אותו לניו יורק, ועמוס בא לדבר איתו, והוא התחיל לדבר איתו, ועמוס לא היה בטוח איך לפנות אליו. דוקטור, אולי לא דוקטור, לא דוקטור, אז הוא אמר, דוקטור וייסגל. אז וייסגל אמר לו, shut up, I'm not a doctor. אז עמוס נדהם, אולי הוא פרופסור, והוא לא פנה אליו בתואר המתאים. הוא לא היה פרופסור ולא היה דוקטור, אבל היה איש יוצא מן הכלל. אמר לו, הציע לו להקים מחלקה לפיזיקה גרעינית במכון ויצמן ולעמוד בראשה. ועמוס קיבל את זה. ובינתיים עמוס חזר בראשית 54, אז היו קשרים, ואז היו קשרים, אז כבר הייתה ועדה לאנרגיה אטומית, וכאילו שהיינו שייכים לה, ושלחו את עמוס ועוד פיזיקאי אחד, שגם נשלח איתנו לאירופה, למעבדות פיליפס. הוא היה גדול מאיתנו באיזה שנתיים, אבל ידענו שהוא טוב, הוא באמת היה טוב, ישראל פלח. אני לא יודע, טוב. היה פיזיקאי, והוא עבר אחר כך לקור בנחל סורק ומילא שם תפקיד בכיר. בכל אופן,
הוא ועמוס דשליט וצבי ליפקין נסו לצרפת והיו שם, יצרו קשרים עם אנשי התחום הזה של הפיזיקה הגרעינית והפיזיקה בכלל, וזה היה אחד הדברים, הקשרים החשובים, גם להספקת מים כבדים, אני חושב, אני לא יודע פרטים. בכל אופן, כשאני חזרתי ארצה, וזה היה במאי 54, הייתי שנתיים בארצות הברית, אז. עמוס פגש אותי בשדה התעופה, ואמר לי, לפני שאתה מצטרף אלינו לפיזיקה במכון ויצמן, דבר עם רקח, רקח רוצה לדבר איתך. אז בסדר, נסעתי על רקח, ורקח אמר, עמוס הלך למכון ויצמן, תלך אתה, תבוא אתה אליי. באמת היה לי לא נעים להשיב את פניו ריקם, אבל לא הייתי מעוניין באוניברסיטה העברית בירושלים, היא לא הייתה אצלנו נחשבה לאחת ממאה האוניברסיטאות הטובות בעולם, כפי שהיא כיום, ורציתי גם להיות עם החברים שלי, אז זהו, אז באתי הנה והצטרפתי לקבוצה הזאת, וזהו. עכשיו, אתה יכול לשאול שאלות? אז רק... רגע, לי יש שאלה. כן. עכשיו 1:20. כן. חנה. כן. קודם כל קבל. הוקמה מחלקה לפיזיקה גרעינית במכון ויצמן. כן. והיינו כנראה די פעילים, כי אז היה כנס בפיזיקה גרעינית, כנס בינלאומי, כמעט כל שנה. רגע, עכשיו אמרת 1:20? 12:20. כן. 1:20. אז יושבנו המון זמן, אוקיי. כל שנה הייתה, היו מחליטים על השנה הבאה, וב-56, אני לא הייתי בארץ אמנם, אבל לא הייתי בכנס, הכנס היה בהולנד, אני חושב, עמוס דשליט היה, והציע שהכנס ב-57 יהיה פה אצלנו, והיה לנו הכנס, וזה זכה לפרסומת גדולה מאוד בארץ. קודם כל באו מ-18 ארצות, והיו 250 משתתפים. אז היה כבר אולם ויקס, אולם ההרצאות של המכון, שמכיל 600 מקומות, כבר בנוי. ואנחנו חשבנו איזה שיגעון גדלות, איפה ייקחו 600 איש? היום אי אפשר לעשות כנס בינוני שם, צריך ללכת לאיזה מלון. בכל אופן, באו והיו, וזה היה נחמד מאוד. זה איכשהו היה לנו התעודת ההוקרה שמכירים בנו כמחלקה עם שם מספיק בשביל לערוך כנסים בינלאומיים. אבל השאר זה היסטוריה, יש פה סיפורים שאני יכול להשמיע, אבל... טוב, נעצור. אז רגע, אני רק... אז כן, אני אשחרר...